שלום לכולם. השיעור הזה, אני רוצה לגעת יותר בהוכחות לתורה שבכתב, הוכחות לתורה שבעל פה, ולדון בשאלות שהן באמת מעסיקות. כפי שאני רואה באינטרנט, הרבה שאלות, והרבה שאלות מגיעות אליי, גם כך אפילו הביתה, אנשים מגיעים אליי כדי לשאול בנושא אמונה. אז נשתדל לענות בכללות ולדבר על הנושא של הוכחות לתורה שבכתב ותורה שבעל פה. נתחיל. למעשה, כשמסתכלים על העולם, כן, אז בעולם יש, צריך לדעת שהתבונה האנושית אין לה סולם לטפס למעלה אל האלוקות. היא לא יכולה להבין את האלוקות. השכל האנושי הוא מוגבל. באמת לא, אין לו סולם לטפס ולהבין את האינסוף, ולהבין את הרצון של האינסוף, של עצמותו התברך, של הקדוש ברוך הוא. ורק על ידי התגלות אלוקית, כשהקדוש ברוך הוא קורא את השמיים, מתגלה אלינו ונותן לנו את האמת האבסולוטית, האמת המוחלטת שלו, אז אנחנו יכולים לדעת מה הייתה מטרת הבריאה, מה הוא רוצה מאיתנו הברואים וכולי. אבל השאלה היא, איזה התגלות היא התגלות אמיתית? מהי ההתגלות האמיתית? אז באמת, כשמסתכלים על העולם, רואים הרבה מאוד אנשים שטענו שאלוקים התגלה אליהם. אבל כל האנשים האלה שטוענים שהקדוש מתגלה אליהם, למעשה טוענים להתגלות פרטית. ההתגלות הפרטית, הקרדיט שלה באקדמיה, הקרדיט שלה, היא אפס. ולמה? מסיבה אחת, כי אם ניקח משוואה, נעשה משוואה מתמטית, וניקח את כל האנשים שטוענים להתגלות פרטית, אם זה ישו, מוחמד, לא משנה, במזרח הרחוק, אני יודע, קישנה ובודה וכל מיני אנשים שטוענו, או הורוס, או הרקולס, או זאוס, מיטרה, כל הדתות למיניהם שטוענות להתגלות אלוקית, בעצם טוענים להתגלות פרטית. והתגלות פרטית, הקרדיט שלה זה אפס. מסיבה אחת, כי כל אחד טוען שרק לו הקדוש ברוך הוא התגלה, ורק דרכו אפשר להגיע לגן עדן, ואין דרך אחרת להגיע אל השלמות, ורק דרכו, ולכן הוא שולל את כל ההתגלויות הפרטיות האחרות. אז אם ניקח אחד מהם, למשל, ניקח את ישו הנוצרי ונשים אותו בצד אחד של המשוואה, הרי הוא סותר את כל המיליונים האחרים, את הרקולס וזאוס והורוס והאל המצרי והאל הטיבטי וכל האלים האחרים, כיוון שהוא בעצמו טוען שרק דרכו, וכל אחד מהם טוען שרק דרכו. ממילא כל אחד מהם סותר את כל המיליונים האחרים שבמשך ההיסטוריה שטענו להתגלות אלוקית. לכן התגלות פרטית, הקרדיט שלה הוא אפס. במה שונה הדת היהודית? באמת, כשאנחנו מתחילים עם ספר בראשית ומסתכלים על אברהם אבינו, עוד אין לנו, עדיין זה התגלות פרטית, ויעקב ויצחק, האבות, אבל כשמגיעים למעמד הר סיני, שם כבר הסיפור אחר. כי שם מדובר התגלות לאומית. ומה שמעניין, שהתגלות לאומית זה הטענה הכי נחשקת להקים בדת, וכבר שהיא הטענה הכי חזקה. כל אחד היה רוצה לטעון להתגלות לאומית. כל דת הייתה רוצה לבסס את עצמה על הטענה החזקה ויותר. רק מה הבעיה? שאי אפשר לטעון אותה אם היא לא אמת. כי מה קורה אם פתאום באים אנשים וטוענים, אני ננסה לביים התגלות לאומית בצורה שקרית. ונבוא ונטען, כל עם ישראל בשעה 8:30 בערב ביום רביעי, ראה את אישו הגדולה של אלוקים יורדת מן השמיים, וכולם שמעו את כל אלוקים מדבר אליהם, אז פתאום יבוא ראש הממשלה ויגיד, סליחה, ואני הייתי בישיבת הממשלה, ולא שמעתי, ושחקן כדורסל במכבי תל אביב, ויגיד, סליחה, אני הייתי באמצע משחק. אנשים יכחישו את זה. זה כדי שעם שלם יבוא וכולם עם כל השונות שלהם, כל הפרצופים השונים שלהם והדעות השונות שלהם, עם שלם יבוא ויסכים בדעה אחת, זה צריך להיות דבר אמיתי שכולם באמת חוו אותו יחד כאחד, ואז הם באים ואומרים, אוקיי, הדבר הזה היה אמיתי, הם יכולים להעיד עליו יחד כאחד. זה מה שנאמר במעמד הר סיני, ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אבל אי אפשר לביים התגלות לאומית.
והנקודה היא שזה, ברור שזה הטענה הנחשקת ויותר, והחזקה ויותר, וכל דת הייתה רוצה להקים את עצמה על, על הטענה של התגלות לאומית, אבל אי אפשר, לכן כל הדתות בעולם, אין דת אחרת שבאה וטוענת להתגלות לאומית מלבד הדת היהודית. מה הטענה של, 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 של הדת היהודית? מעמד הר סיני. עכשיו, באמת, יש איזה סיפור, שבאמת אורי זוהר, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה אדם חילוני, שחקן קולנוע מפורסם, והייתה איזו בריתה של, של אחד מהחברים שלו בתל אביב, וכל החברים התכנסו לבריתה, כולל אריק איינשטיין ואנשי הבוהמה שם בתל אביב, שמואל קראוס, וכולם הגיעו לאותה הבריתה. מה שקרה זה שהיה שם איזה אדם חרדי אחד שישב שם, וכולם שאלו אותו שאלות, והוא כאילו בשלוף פונה להם תשובות, והוא נשמע אדם חכם, ופתאום אורי זוהר פונה אליו ואומר לו, תשמע, אני לא מבין מה אתה, אתה נשמע אדם אינטליגנט, אתה נשמע אדם חכם, ואתה לבוש כמו איזה אינדיאני, כמו איזה חרדי, מגבעת חליפה, שחור לבן, למה אתה פינגווין? למה אתה lagged behind בהיסטוריה? עבדת בסבך הזמן? מה... אומר לו אותו חרדי, מה קרה? מה, אדם חרדי לא יכול להיות אדם אינטליגנט? אומר לו, מה, אתה מאמין באלוקים, בכל מיני דברים, אמונות תפלות וזה, איך אתה יכול להיות אדם אינטליגנט? אומר לו, אבל אם אני אתן לך הוכחה שיש אלוקים, ואני אתן לך הוכחה שהדת יהודית אמיתית, אז מה אתה תיתן לי הוכחה? אתה תיתן לי הוכחה שהתפילין, שאלוקים, אלוקי היוניברס, אלוקי היקום, רוצה את התפילין על הראש? אתה תיתן לי הוכחה שהוא רוצה שאני לא אדליק 20 וט ביום שבת? זה מה שמעניין אותו? הרב יקום, אין סוף ממדים, זה מה שמעניין אותו? אומר לו אותו חרדי, כן, אבל אתה יודע, אנחנו, אם אני אתן לך הוכחה שזה מה שהוא רוצה, שאני אניח תפילין, וזה מה שהוא רוצה, שאני לא אדליק את ה-20 וט ביום שבת, ואם כל מה שאתה לא מבין, על כל פנים אני אוכל לך שזה מה שהוא רוצה, אתה תעשה את זה? לא עוזר, כן, אם תהיה הוכחה, ואתה יודע מה פירוש המילה הוכחה? אם תהיה הוכחה, בוודאי שכן, אבל יש לך הוכחה בכלל? שהוא קיים? שהוא מתעניין בנו? שהוא נתן לנו את התורה שבכתב, תורה שבעל פה? שזה הכל מסתכם בתורה שבכתב, תורה שבעל פה, ושאין סתירות במשך ההיסטוריה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה? אומר לו אותו חרדי, אתה יודע מה? בוא נצמצם את כל השאלות שלך לשאלה אחת. האם מעמד הר סיני היה האמת או אגדה? אם הוא היה האמת, אז הייתה התגלות. אז יש אלוקים, אז הוא מתעניין בנו. ואז מסתכלים בתורה שבכתב ותורה שבעל פה. והתורה שבכתב ותורה שבעל פה, אם האלוקים הזה הוא חכם והוא ברא את הבריאה, ואתה רואה שיש פה תכנון תבוני ויש פה אפילו fine tuning, דיוק אבסולוטי, כמו שאומר ראש סוכנות החלל ביוטה, אומר שהדיוק שיש ביקום זה כמו לראות חץ מקשת, מצד אחד של היוניברס לצד השני, למטרה שהקוטר שלה הוא מילימטר ולפגוע במרכז המטרה. זה הדיוק שיש ביקום, זה fine tuning, זה לא רק תכנון תבוני, אלא תכנון סופר מדויק. עם שישה קבועים פיזיקליים, שאם אתה מסיט אותם טיפה, אין חיים על פני כדור הארץ. מ-0.06 ל-0.05, אין חיים. 0.06 ל-0.07, אין חיים על פני כדור הארץ. שישה קבועים פיזיקליים שכל הפיזיקאים מכירים אותם. אז יש פה fine tuning, יש פה תכנון תבוני, ואני אוכיח לך, אבל כדי שאני אוכיח לך, אתה צריך להשקיע. וכדאי לך להשקיע, כי אתה לא רוצה להגיע בסוף החיים שלך לגלות שבסוף חיית לצד החיים ופספסת את המטרה, ועל הצד שיש צ'אנס, שיש אלוקים ושפספסת את החיים, כדאי לך באמת לחקור. אפילו אם זה 50 על 50, אפילו אם זה לא 50 על 50, אבל אולי מבחינתך, אבל אם תגלה שבסופו של דבר זאת האמת המוחלטת, ופספסת וכל חייך היו לצד החיים האמיתיים, ופספסת מטרת החיים, אז כדאי לך לחקור. אומר לו אורי זוהר, אורי זוהר אומר לו, לאותו חרדי, אתה בכלל יודע מה פירוש המילה הוכחה? אומר לו, כן, במקרה אני דוקטור למתמטיקה, אני מלמד בגרמניה מתמטיקה, ואני יודע מה זה צלע זווית צלע, צלע צלע זווית, קוסינוס, טנגנס, הוכחות, גרפים, פונקציות, זה בסדר. אני דוקטור למתמטיקה, אני יודע מה פירוש המילה הוכחה. אומר לו, לא, כי אני למדתי פילוסופיה באוניברסיטה,
איך אומר אורי זוהר, ואתה אל תגיד לי עכשיו שבת, חמין, זה טוב. לא, אני אוהב לשבת על החוף, ואני אוהב לשמוע את הביטלס, ואני אוהב לאכול אבטיח, ואני אוהב לאכול ארטיק לימון ביום שבת ולשמוע מוזיקה. ואל תספר לי כמה נעים בשבת וכמה כיף לאכול פיסטוקים. לא מתאים לי. אני רוצה הוכחה. ואני רוצה להבין שאתה באמת יודע מה פירוש המילה הוכחה. אומר לו, כן, אני יודע מה פירוש המילה הוכחה. אני הוכיח לך אקדמית, שחמט, אוניברסיטאית, שיש אלוקים ושהיהדות אמת, והיא עושה שחמט לכל הדתות האחרות. אומר לו, אבל אתה תצטרך להשקיע. אני אניח לבנה, ואתה תטען שהלבנה לא במקומה. ואני הוכיח לך שהנחתי אותה במקומה, ואז אני אניח את הלבנה השנייה, ואתה תטען כנגדה. ואני שוב פעם יוכיח לך ששמתי אותה במקום, וכך נבנה לאט לאט את בית המקדש של שנינו. באמת אורי זוהר החליט, הוא הסתכל פתאום על החברים שלו, הוא רואה שפתאום אריק איינשטיין בורח, יש לו, הוא לא רוצה להתמודד עם הסיפור, הוא מסתכל ככה בבעלה, ופתאום שמואל קראוס ככה קם ומזדחל החוצה, ואומר אורי זוהר, אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא אומר, כן, אני הייתי הטיפש היחידי שחשב שאין הוכחה. ונשארתי, כי חשבתי שאני יותר חכם. אבל בסופו של דבר, אחרי שבאמת נסעתי לירושלים עוד פעם ועוד פעם, וקיבלתי על עצמי לנסוע וללמוד את הנושא, בסופו של דבר חזרתי בתשובה. אני רוצה לומר, באמת, אוקיי, אז הטענה הכי, באמת, הכי חזקה זה טענה של התגלות לאומית. יותר מזה, הדתות האחרות ביססו את האמונה שלהם על בסיס נס, התגלות פרטית ונס. היהדות לא מבססת את עצמה על נס פרטי, אפילו לא על נס בינלאומי, על זה שכל המצרים, כל הצבא המצרי טבע בים, וכל העם העברי יוצא מהים עד האחרון שבהם אף אחד לא טובע, 10 מכות במצרים, ניסים על גבי ניסים, עמוד האש, עמוד הענן, מן, ובמשך 40 שנה, לא הסיפור הנוצרי של ישו שבא ולוקח איזה שני כיכרות לחם ומחלק אותם ל-2,000 איש ופטוטים ונותן להם לאכול והם סבעו. איך אפשר לדעת אם סבעו? מישהו שם סטריאוסקופ אצלהם בבטן כדי לשמוע אם הם סבעו או לא, זה דבר שרוצה לשקר ירחיק עדותו. או אני יודע, לידת הבתולה, מישהו בדק אחרי הלידה, כאילו דברים אבסורדים, אמונות שרוצה לשקר אחרי כדותו, אפילו בעניין, אבל הם מבססים את האמונה שלהם על ניסים, לא רק שלא ניתן להוכיח אותם, או אפילו אם כן, הלך על המים, נגיד שראו אותו 12 התלמידים שלו הולך על המים, אל תלך על המים, תלך מסביב, שמה זה מיותר, אבל עם ישראל, חוצה את הים זה הישרדותי, אם הם לא היו, יש לזה משמעות, משמעות קיומית לנס הזה. הוא היה נצרך, אם לא היינו פה היום. אז גם הנס הוא משמעותי, הוא בעל משמעות, הוא הכרחי לצורך הקיום, והוא גם בינלאומי, וגם הניסים היו במשך 40 שנה. לא, מן מן השמיים 40 שנה, לא לקחת לכיכרות לחם, לפזר אותה ולהרחיק עדותו ולספר שהם סבעו, ואולי לא סבעו בכלל מי רוצה לשקר הכי גדולתו. הדתות האחרות ביססו את עצמם על הנס הפרטי ועל הנס הלא משמעותי, הרגעי, הזמני. היהדות לא רצתה לבסס את עצמה על הנס הבינלאומי של עמים שנלחמו, עם יהודי נלחמו 60 עמים ומנצח אותם במגרש הביתי שלהם, והקדוש ברוך הוא עושה להם נס, והם עם של עבדים שיוצאים לא מיומנים במלחמה בכלל. מגיעים עד למגרש הביתי של החיטים והאמורים והפריזים והיבוסים והגרגשים וחשבון וסיחון ומנצחים את כולם. וחוצים את המדבר וחוצים את הים ואת איתני הטבע ומה אוכלים במדבר ומה שותים במדבר ואיך 40 שנה. והכל כמו צבא, ביום ההוא יצאו צבאות השם ארץ מצרים ביחידת קומנדו. ואנחנו בנים של בני בניהם של אותם עמים שחיו כיחידת קומנדו שיצא במשך 40 שנה וניצחה את כל איתני הטבע ואת כל ואת הים ואת המדבר ואת הנחש והקרב והשרף ואת האומות האחרות. אבל על זה אנחנו לא מבססים את הדת, אלא על מה? כך אומר הרמב״ם, הוא אומר
אחרי שכתוב בקריאת ים סוף, הנה אני, כתוב שם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, מיד אחרי זה, הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו, אומר לו, הנה אני בא אליך באה וענן, למען יראו העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. אני בא אליך למעמד הר סיני, כדי שתהיה פה עדות ראייה של עם שלם, שמראו את אישי הגדולה, ישמעו את קולי במעמד הר סיני, יראו את הקולות וישמעו את, את הנראה ויראו את הנשמע. ולא רק יחוו את החוויה הזאת בגוף שלהם, אלא גם בנשמה ישירות, לכן זה יהיה אבסורד כזה של רואים את הנשמה ושומעים את הנראה ישירות בנשמה. הזרקה ישירה לנשמה. אבל גם בגוף עצמו, כדי ש... כי הם מתגלים לדרגת נבואה, אבל גם כדי שהם יעידו בפני כל אומות העולם, אתם עדיין נאום השם, ואני כל, אז זה מעמד הר סיני. טוב, אבל מי... בוא נאמר, יש הרבה אנשים ששואלים את עצמם, טוב, אז מעמד הר סיני, אוקיי, אז באמת, באמת, בוא נסתכל, המוסלמים והנוצרים מאמינים במעמד הר סיני. 4 מיליארד בני אדם בעולם מאמינים במעמד הר סיני שלנו. והם מאמינים שלא הם עמדו במעמד הר סיני, אלא אנחנו עמדנו במעמד הר סיני. הם לא מכחישים את זה. הם גם אומרים שהמעמד הזה הוא אמיתי. הם גם אומרים שהמסר שאנחנו קיבלנו במעמד הר סיני הוא אמיתי. רק מה הטענה שלהם? שמכיוון שעם ישראל חטא, אז השם החליף אותו. הטענה הזאת, אחרי שהם כבר מודים במעמד הר סיני, שהוא אמיתי והוא נעשה לעם היהודי, וקיבלנו מסר אלוקי במעמד הזה, אז כבר הם מודים במקצת. ואחרי שהם מודים, אפילו לא במקצת, זה כבר הודעה שלמה. אז כבר צריך להסתכל על מה קיבלנו, כדי לבדוק אם אפשר בכלל לבוא ולטעון את הטענה של הנוצרים המוסלמים, שאפשר להחליף אותנו. והנה פתאום התורה באה ואומרת, כי לא ייטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב. התורה באה ואומרת, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, ברוכי אשר עליך ודברי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם. הבריתי לעולם. פסוקים מפורשים בתורה, ופסוקים מפורשים שהקדוש ברוך הוא קראת ברית עם עם ישראל לעולם. ואני זאת, כן, אותי בני ובן בני ישראל, אותי לעולם, נאמר על השבת. השבת ניתנה לעולם. גם ירמיהו למד א', כן? אז ירמיהו למד א', פסוק ו', ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו כאל... כאל רעייתו, כן? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, שפחה שהייתה שפחה במצרים, כן? והיא הולכת אחריו באהבה גדולה, במדבר, מוסרת נפש, ללכת אחרי אלוקים. ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתי חסד. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. כה אמר השם, ירמיהו, ירמיהו למד א', פסוקים למד ד' למד ה', כה אמר השם, נותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה, רוגע הים ויאמו גליו, השם צבאות שמו. הוא מספר על חוקי הטבע. אם ימושו החוקים האלה מלפניי, חוקי הטבע, אם ימושו מלפניי, נאום אדוני, גם זרע ישראל ישבטו מיות גוי לפניי כל הימים. זאת אומרת, מתי עם ישראל לא יהיה עם הבחירה לפני הקדוש ברוך הוא והוא ישבוט מלהיות עם? כשחוקי הטבע, כשגלי הים לא יהמו יותר, ושהשמש והירח והכוכבים לא יאירו יותר. אבל כל זמן שהטבע קיים, עם ישראל הם העם הנבחר, והם לפני הקדוש ברוך הוא. כה אמר השם, אם ימודו שמיים מלמעלה, אם אנחנו בני האדם נחקור את היוניברס ונחקור את כל סודות היקום מלמעלה, ויחקרו מוסדי הארץ למטה, נחקור את כל סודות היקום ומלמעלה ומלמטה, גם אני אמאס בכל זרע. זרע ישראל על כל אשר עשו, נאום השם. כמו שזה בלתי אפשרי, כך זה בלתי אפשרי. העם, עם ישראל, הוא בעצם למעשה תמיד עומד לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא, יותר מזה, בצר לך, אומר בספר דברים, בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, כי אל רחום אדוני אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. זה כבר נשבע לאבותינו. למעשה אנחנו רואים
שאחרי ש... עם זו יצרתי לתילות יספרו, בני בחורי ישראל, העם ישראל הוא יצירה מיוחדת, האבות היו עקרים, האימהות היו עקרות, בכלל לא אמור להיות בדרך טבע על פני ההיסטוריה, הוא יצירה אלוקית, שהתכלית שלו זה, כן, עם זו יצרתי לתילתי יספרו, לספר תהילת השם בעולם. ממלכת כהנים וגוי קדוש, כהן מקריב את היהודי לקדוש ברוך הוא על ידי הקורבן, ומחזיר אותו בתשובה. עם ישראל לממלכת כהנים שמחזירים את הלאומים, הן עד לאומים נתתי, והקדוש ברוך הוא נתן אותנו, כמו שאומר נביא ישעיה, אנחנו עד לאומים, משיח הלאומים, ממלכת כהנים שמקרבים את הלאומים לקדוש ברוך הוא, את האנושות כולה. זאת המשימה שלנו כעם הנבואה שהתעלה במעמד הר סיני. אבל יש שאלה לגבי מעמד הר סיני. יש שלוש אופציות. בוא נאמר, אופציה ראשונה, היה מעמד הר סיני, הוא היה אמת. יופי, אז אין פה מה לחקור. היה מעמד הר סיני והיה אמת. אופציה שנייה, לא היה מעמד הר סיני, ושתלו את זה יותר מאוחר בהיסטוריה. אופס, בוא נבדוק אם זה אפשרי בכלל. אופציה שלישית, היה מעמד הר סיני, אבל הוא היה פייק. זאת אומרת, עשו שם איזה טריק את הכל, כן, ונבדוק אם זה בכלל אפשרי. אלה שלושת האופציות. אז אנחנו נתחיל עם האופציה הראשונה. האופציה הראשונה היא, לא היה מעמד הר סיני, שתלו את זה מאוחר יותר בהיסטוריה. בכל אופן, כדי שאנחנו באמת נוכל להתייחס לזה, אז אני אתייחס לזה יותר בצורה מסודרת. הדבר ראשון, האם בכלל אפשר לשתול את התורה? למעשה התורה יש לה מנגנון פנימי, שהיא בלתי ניתנת לשתילה בעליל. זאת אומרת, אם יבוא מישהו, מאן דהוא, או תבוא קבוצה של אנשים ותגיד, אבותיכם שכחו שהם עמדו במעמד הר סיני, לכן הם לא אמרו לכם. הרי חייבים לבוא ולומר לנו, כדי לשתול משהו שלא היה, שזה כן היה, לבוא בעלילה ולומר שזה כן היה, ולומר שאבותינו לא סיפרו לנו מכיוון ש... הם עמדו במעמד הר סיני, הם לא סיפרו לנו בגלל איזושהי סיבה כלשהי. איזו סיבה יכולה להיות שהם יבואו ויאמרו לנו שאנחנו לא יודעים מזה, או שאבותינו לא סיפרו לנו, שזה נשתכח. אז התורה באה ואומרת, אוקיי, אם יבואו אנשים, ייתנו לכם ספר, את ספר התורה, ויגידו, ספר התורה, או ספר, ויגידו לכם, אבותיכם עמדו במעמד הר סיני, וזה רק נשתכח מכם. ובאמת, באמת, כאילו זה לא היה, אז אנחנו הרי נפתח את הספר הזה, ונסתכל מה כתוב בו כדי לראות אם הטענה שלהם יכולה להתקיים, היא טענה נכונה. אבל מה אנחנו נפגוש? איזה פסוק? כי לא תשכח מפי יזרו. התורה באה ומכחישה את האפשרות שהיא תשכח. וזה בדיוק הפסוקים כמו הפסוק, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, רוחי אשר עליך, ודבריי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם. הקדוש ברוך הוא מבטיח בברית, שהברית שלו עם עם ישראל, שהיא לעולם לא תשכח. אז אם יבוא מישהו, ויתן לנו ספר, ויגיד לנו, למרות שזה לא קרה, שאבותינו באמת עמדו בממד הר סיני, למרות שזה לא קרה, אבל הוא מנסה לשתול לנו את זה בהיסטוריה, הרי אנחנו ברגע שנפתח את הספר, אנחנו נראה שהתורה בעצמה טוענת שהיא בלתי ניתנת להישכח בעליל, כי לא תישכח מפי זרעו, ושיש לנו הבטחה והברית, הברית היא לעולם, כן? ולא מפינו ויהיה רצף. כמה אני זאת בריתי אותם, מה שברוכי אשר עליך, דבריי ששמתי בפיך לא ימושו מפיך, לא רק מפיך הם לא ימושו, גם מפי זרעך ומפי זרע זרעך מעתה ועד עולם, במשך כל ההיסטוריה תהיה רצף. אז מלא לא ניתן לבוא בטענה של שכחה, אבל רק כך ניתן לבוא בטענה, שבעצם אנחנו לא יודעים, כי אחרת למה אבותינו לא סיפרו לנו? אנחנו גם בעוד משהו, ברגע שבאים ומנסים לשתול ספר תורה, אז אנחנו נפתח את ספר התורה הזה ונראה מה כתוב פה. שאל אביך והגדך, זקניך ויאמרו לך, מיד אני בא ואומר לאותו אדם שבא לשתול לי את ספר התורה, ואני אומר לו, רגע, רגע, שנייה, כתוב פה, שאל אביך והגדך, זקניך ויאמרו לך, אני הולך לאבא שלי לשאול אותו, רגע, חכה, תמתין פה, אני שואל אותו, רגע, הוא אומר שלא. הרי זה לא היה, נכון? אז אם זה לא היה, אז הוא יכחיש את זה, אז לא יהיה ניתן לשתול את זה. יותר מזה, התורה באה ומלמדת אותנו איך היא עוברת, היא עוברת מאב לבן.
מאב לבן. שאל אביך ויגדך, כן, אבל והגדת לבנך, כל הסיפור של ההגדה. האבא מחויב להגיד לבן שלו. כן, אנחנו רואים בשמה ישראל, כן, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, ודברים אנחנו מצווכים על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, ויש לנו מצווה לשנן לבן שלנו. אז הוא, הייתה מצווה לאבא לבוא ולשנן לבן. ומצווה, והגעת לבנך, הוא היה צריך לומר, הדור הקודם היה צריך לומר לנו. ויותר מזה, אנחנו, שאל אביך ויגד כך, זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור. כמו שאנחנו עושים בקורס צינים, עושים מתווה תרגיל, אחרי שמסתיים תרגיל, חוקרים מה קרה כדי ללמוד הלאה, להפיק לקחים. אתה רוצה ללמוד, אתה רוצה ללמוד משהו אמיתי, תסתכל לרגע על ההיסטוריה שלו. והתורה מצווה אותם, שאל אביך ויגד כך, זקניך ויאמרו לך, זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור. כן, ולמעשה, אז אני אשאל את אבא שלי. וממי לאדם, אדם כזה לא יכול לבוא ולשתול, אבל יותר מזה. מה הטענה שיכול לבוא אדם ולומר שכחתם? באיזה טענה אתה תבוא ותאמר שכחתם? תשמע, העם שלכם עבר צרות, העם היהודי עבר כל כך הרבה שמיים וכל כך הרבה ארצות מתחת, הוא גולה, היהודי הנודד, הנרדף, אינקוויזיציה, שואה, רדיפות, היו לו דם עשה עוד צלב, שכחתם, שכחתם. הצרות, זאת אומרת, איזה צרות? אנחנו עברנו צרות, כמו למשל, חורבן בית ראשון. וזה לא קרה, לא נשתקחה תורה. חורבן בית שני, ולא נשתקחה תורה. הרוגי בית האר, 4 מיליון הרוגים, ולא נשתקחה. שואת אירופה, ולא נשתקחה. לא אנחנו יודעים, ולא אומות העולם יודעים, על צרה יותר גדולה מהצרות שמניתי כרגע. ואם מהם לא השתקחה, מהצרות הללו הכל כך גדולות, לא השתקחה, לא חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, הרוגי ביתר, שואת אירופה, אז איזה צרה יותר גדולה מהם, כדי שתענה על המענה הזה שתורה נשתקחה? לא יכול להיות. דבר נוסף, כדי לבוא ולטעון, לשתול משהו, ולבוא ולומר, צריך להיות איזה קטע מאורפל בהיסטוריה של העם הזה, שהוא לא ברור בדיוק מה קרה שם. כמה מאות שנים כאלה שאפשר להשחיל לשם ולספר סיפור של משהו שירה שם, שאנחנו לא יודעים. אבל אין כזה דבר. יש לנו צדר הדורות. אנחנו יודעים בדיוק מי חי, באיזה תקופה, איזה טענה, מי היו תלמידים שלו, מה הוא סבר, על מי הוא חלק, מי החברותה שלו. ובמשך יש לנו רצף, ממה שרבנו עד ימינו, של כל גדולי מאורי הדורות, ורצף של כל ההיסטוריה של עם ישראל. עם ישראל הוא עם שזוכר את המאורעות שלו, הוא מנציח אותם, הוא חוגג אותם, את מגילת אסתר, ואת חג חנוכה, ואת המאורעות שלו. זה עם שזוכר, זה עם שיש לו היסטוריה, ועם שיש לו מסורת, ויותר מזה. עמים אחרים יכולים כביכול לספר סיפורים, סיפורי אגדה, אבל שימו לב, התורה היא כל כך תובענית. תרי"ג מצוות, והיא תובעת אותך על כל צעד ושעל שקשה לקבל אם זה לא אמת. לא, אף אחד לא משנה את כל אורחות חייו. עשו את החוליות של השרשרת הן כאלה חזקות, התמסורת מדור לדור היא כזאת חזקה, שאף אחד הרי לא היה רוצה לקבל כזה עול כבד של תורה ומצוות, אלא אם כן זה ברור לו וזה באופן ודאי, ודאי, מוחלט, שזאת אמת, ואז הוא משנה. אברהם מסלו, ב-1973, הוא פסיכולוג, מלמדים את זה גם באוניברסיטאות, במבוא לפסיכולוגיה, אז זה שכשלוקחים אדם וזורקים אותו בלב היער, בלב הג'ונגל, הדבר הראשון שהוא יעשה, זה מין פירמידת מסלו, ככה מלמדים באקדמיה, באוניברסיטה. אז מה הדבר הראשון שאדם יעשה? ביטחון. דבר ראשון, יש נחש, יש חש קוברה, יש לא יודע מה, אריה, טורף, הוא מחפש לעצמו מחסה, ביטחון. דבר ראשון. אחרי זה, מזון, לחיות. ומעל זה, חברה. ומעל זה, מעמד חברתי. ובסוף הפירמידה, בקצה העליון, 1%, משמעות החיים, ערכים. אבל עם ישראל חי הפוך. לא בדרך טבע. הם נמצאים במדבר. אין להם עתיד ודאי. הם לא בטוחים
שמה שהולך להיות איתם, הרי אין להם, הם צועדים בלב המדבר. אין להם לא שלטר ולא מחסה ולא מזון שרק ירד מהשמיים, צריכים לסמוך על איזה מזון שירד מהשמיים. ומבחינה חברתית, כולם, כל העמים שונאים אותם, לאן שהם מגיעים, הם צריכים להילחם על הישרדותם. ודבר ראשון שהם עושים זה יושבים, מקבלים תורה, מקבלים ערכים. הבסיס של הפירמידה שלהם זה ערכים אלוקיים, נצחיים, ערכי הנצח. זאת אומרת שהעם הזה בכלל לא טבעי, לא בגישה שלו, לא בתפיסה שלו, אם זה לא היה ודאי שהביטחון נובע מערכים, או שהמזון יגיע מתוך הערכים האלה, כי מדובר על ערכים אלוקיים, שהאלוקים בעצמו, שאנחנו מחוברים אליו בצורה ערכית, הוא זה שידאג למזון, ידאג לביטחון, ידאג לכל יתר הדברים שהאדם צריך, אז הם לא היו יכולים לקבל תורה, הם לא היו מקבלים תורה. ואם מעמד הר סיני היה כזה שהוא לא היה, ומשה רבנו כתב את זה, אז הוא כותב, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי אתכם, היו מכחישים אותו במקום. מה אתה מספר עלינו סיפורים? אתה כותב, אתה נותן לכל השבטים, ל-12 שבטים, ספר תורה, ואתה שם ספר תורה בארון הברית, בתוך המשכן, ואתה מספר שם שאנחנו ראינו, כן, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי אתכם, לא ראינו, הם היו מכחישים אותו מיד. אתם ראיתם את אשר התעללתי במצרים. הוא בא ומאשים אותם בספר התורה, באופן כזה ישיר, שפשוט מאוד, אם זה לא היה נכון, הם היו קמים עליו באותו רגע. יותר מזה, אין גאפ כזה, מכיוון שאין חלל כזה במשך ההיסטוריה מעורפל שהם יכולים להשחיל פה איזה משהו כזה שאפשר פתאום לשתול את התורה, מסיבה אחת, כי יש לנו רצף היסטורי. אבל יותר מזה, אם התורה הייתה משתקחת, ובסופו של דבר היה בא איזה מישהו ושותה לנו את התורה ואומר, הנה, קיבלתם. הוא היה הרי הופך להיות גיבור גדול, היה גיבור הלאומי, שהחזיר התורה ליושנה, שתורת משה נשתכחה, והוא ג'ו, הוא החזיר התורה ליושנה. אין לנו גיבור כזה. אז אין לנו ג'ו, ואין גאפ, ואין חלל, והתורה כשאתה פותח אותה מכחישה את האפשרות שהיא תשכח בכלל. ואין צרות כאלה, ועילה לשכחה. והתורה עוברת מאב לבן, שעל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, והיא מחייבת אותך, והיא עוברת מאב לבן, בקשר החזק ויותר שיש בטבע בין אבא לבן. ממילא, התורה יש לה מנגנון פנימי, מנגנון הגנה, כאילו היא יוצאת מתוך הספר הכתוב, תופסת אותך בדש החולצה, ואומרת לך, סליחה אדוני, אותי אי אפשר לשתול. אני בלתי שתילה בעליל. אז יש אנשים שאומרים, טוב, אתה מביא את הפסוק הזה מישעיה, מה כתוב בישעיה? מה, אנחנו מדברים אותך על התורה, אתה מדבר איתנו על הנביא ישעיה. הרי הנביא ישעיה כותב, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, ברוכי אשר עליך, ודברי ששמתי בפיך, לא מושו מפיך, מפי זרחה, מפי זרע זרחה, אמר השם הטוב עד עולם. נכון, אבל מי שבאמת מאמין בתורה, ומי שמסתכל על התורה, מה כתוב בה, אוקיי, מה כתוב בתורה? אם יקום נביא, כן? נביא מקרבך, מאחיך כמוני, אומר משה רבנו, יקים לך השם אלוקיך, אליו תשמעון, והאיש אשר לא ישמע לכל הנביא, כן, את אשר אנוכי מדבר אליכם, אנוכי ידרוש מאימו. אז הנביא ישעיה, אתה מחויב, אם אתה מקבל את התורה, להישמע לו. כי הוא נביא אמת לפי הקריטריונים של התורה. ומה הוא מסביר בתורה? מה זה וענתה השירה הזאת לכם לעד כי לא תשכח מפי זרעו? זה לא רק שירת האזינו. הוא מסביר שהכוונה היא לכל התורה כולה, לכל הברית. התורה היא ברית. אם לא ברית יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. ואני זאת בריתי, אתה אמר שהברית שנחרטה במעמד הר סיני בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא. כל הברית הזאת. כן. ויהיה לה רצף היסטורי. אז למעשה אנחנו רואים סדר דורות מסודר, ויש לנו ספרים שלמים עם סדר הדורות, ויודעים בדיוק מדור אחר דור עם משה רבנו עד ימינו, עד אחרוני האחרונים, את הייחוס שלהם, את הסברות שלהם, את השקפת העולם שלהם, את דעתם, את החברותות שלהם, את הילדים שלהם, הכל מתועד. עם היהודי הוא עם שזוכר. זכרו יומות עולם, בינו שנות דור בדור. של אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. אז יוצא שדבר אחד אנחנו יכולים לומר, אם יש שלוש אופציות במעמד הר סיני, א', שהוא היה והוא היה אמיתי, אין מה לחקור. ב',
שלא היה ושתלו אותו במשך ההיסטוריה, הראינו שאי אפשר לשתול. אז מה נשאר? לא, אולי הוא כן היה, אבל הוא היה, אבל זה היה פייק, זה היה חוצנים, זה היה כל מיני אפשר, כן, יש הרבה סיפורים שאנשים מדברים, כן, ואני שמעתי לאחרונה מישהו שהגיע מתל אביב שאומר לי, תשמע, בונה, הם היו במדבר, אכלו פטריות הזיה, ואתה יודע, התמסטלו, אז ראו כל מיני הלוסינציות. אני רוצה לראות את הסם הזה היום בטבע, או במדבר לפחות, שעם שלם אוכל אותו וכולם חווים את אותם הלוסינציות, את אותם הזיות. לא ראיתי כזה דבר, אבל אגב, סתם בוא נאמר, רק כדי שנוכל להבין, הטענה הזאת היא טענה שבעצם המאורע היה טבעי. ואם המאורע היה טבעי, אנחנו טוענים שהוא ניסי, כי הוא השם הפקיע את השמיים, קרא את ים הסוף, הראה להם אור אין סוף, פשוט, אבל אם מישהו טוען שהמאורע הזה מאורע טבעי, אז הדברים טבעיים בטבע, יש להם מחזוריות, הם חוזרים על עצמם. בוא אני אקח למשל דוגמה, סתם, אני אספר דוגמה שאחד אחד מהרבנים שחזר בתשובה, היה בעבר נוצרי והיום הוא רב גדול, סיפר אותו. אם אני לוקח, הייתי לוקח נוסחה, ובא למדענים, ואומר להם, תשמעו, יש לי נוסחה איך לקחת את פרקר ולהפוך אותו לעת זהב. אני אלכימאי, שיש לי, גיליתי את הסוד, איך להפוך סתם את פלסטיק, איך להפוך אותו, סתם מתכת להפוך אותה לזהב. והמדענים האלה ייקחו את הנוסחה הזאת, כנסו למעבדה, ובמשך 50 שנה התחילו לנסות להשתמש בנוסחה הזאת, ולא הצליחו, מה הם יעשו בסוף? הם יזרקו את זה לפח. למה הם יזרקו את זה לפח? הם יגידו שזה שקר, למה? כי בטבע יש חוקיות, ואם אתה עשית את זה, אז גם אנחנו יכולים לעשות את זה. יש נוסחה ויש מחזוריות. אז אם זה כך, יש מחזוריות, אז היו עוד דמים אחרים שצריכים לעבור במדבר ולחוות חוויה כזאת, אלוסינציה, ויהיה מעמד כזה. עוד קבוצה של אנשים. אבל זה לא קרה. אז זה לא דבר טבעי. אבל יותר מזה, בוא נתאר לעצמנו, שבאמת משה רבנו ויהושע, כמי ששמעתי כבר מישהו שטוען כך, אז אני רוצה דווקא ללכת על הכיוונים הכי לא רציונליים. הם ישבו באוהל והחליטו, וואלק, בוינה, עבדנו על העם הזה. אנחנו יושבים עכשיו, היה מעמד אתמול, בואו נכתוב את התורה. והם נתנו את עשרת הדיבור, שהם רוצים לכתוב את התורה. משה רבנו שואל את יהושע, תגיד לי, לכתוב את הפסוק הזה או לא לכתוב את הפסוק הזה? אמר לו, איזה פסוק? אמר לו, שלא יהיה כדבר הזה, כמו המאורע הזה, עד סוף כל ההיסטוריה, כל הדורות. לא יהיה כדבר הזה. בשום מקום בעולם, לא יהיה כזה דבר. אין לזה אח ורע, לא יהיה לזה שחזור, לא יקרה כזה דבר דומה, אין לזה אח ורע. כדאי לכתוב את זה או לא? מה יגיד לו יהושע? בוא נראה למה לכתוב את זה. מה אנחנו, אתה יודע, אתה רמאי, אני רמאי, אנחנו שנינו יודעים שרימינו עכשיו, מי אמר שלא יבוא עוד רמאים אחרים ויעשו בדיוק את אותו תרגיל? מאיפה אתה יודע שזה לא יקרה עוד בהיסטוריה, שאין לזה אח ורע? הרי אנחנו יודעים שזה מאורע טבעי, הרי אנחנו יודעים שעבדנו עליהם ורימינו אותם, אז גם יכולים לבוא אחרים ולרמות. למה לכתוב? למה לקחת סיכונים? אל תיקח סיכונים. אז לא לכתוב את זה? לא, לא, עזוב, אל תכתוב. תכתוב, אני אגיד לך מה תכתוב. תכתוב, אם נותך סתירה על הלכי האחת, תרגיש את הלכי השנייה. וואלק, מה אתה יכול לסכן פה? אתה לא יכול לסכן שום דבר. כמו שישו כתב, כן. רבותיי, שימו לב, בתורה יש פסוק. הפסוק הזה, בתורה. כן, בוא נראה את זה רק רגע. שנייה, קודם כל, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם את השירה הזאת. אז נכון שיש פה את שירת תאזינו, אבל מדובר, כל התורה כולה נקראת שירה. ולפי ההסבר של הנביא ישעיה, כן, שמסביר, ואני זאת בריתי, בפרק פי ת' בישעיה, אז כל התורה כולה
היא כולה למדה את בני ישראל ושימה בפיהם. כן, ואני זו בתיאותיה אמר שמוכיח שרלך, דבר ששמתי בפיך, לא ימוש הוא מפיך ומפי זרחה, זה תורה שבעל פה. כן, פי זרחה, בזרח זרחה, מה שמעת עבודה, תורה שבעל פה, תורה שבכתב. כן, כי כתוב פה שני דברים, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל. יש פה עוד פסוקים אחרים, כמו למשל, עדות שם ביעקב, תורה שם בישראל. מה זה עדות שם ביעקב? תורה, התורה היא ספר פיוטים, ספר תהילים, ויקם עדות, ויקם עדות ביעקב ותורה שם בישראל. מה הכפילות הזאת? התורה היא כתובה, אבל העדות זה בני אדם שמעידים בבית משפט. זה עדות הדורות ותמסורת הדורות. אתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל ושימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת, שירה זה בפה, לעד בבני ישראל. והיה כי תמצאנה אותו רבות רעות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי וכו'. אז למעשה אנחנו רואים שיש לנו את השירה הזאת, אבל יש לנו כאן, שימו לב, באה התורה וכותבת, לא יהיה מעמד כזה כמו מעמד הר סיני, אין לו אח ורע, תשאל מקצה השמיים ועד קצה השמיים, לא יהיה כדבר הזה מראשית ההיסטוריה ודחית ההיסטוריה. אנחנו עדים לכך שיש פה נבואה והתגשמותה, שיש פה ידע ושליטה. אנחנו רואים שבאמת, מסתכלים, זכרו ימות עולם, מינו שלא דבר דור, כל הדתות בעולם, כולם מדברים על גלות פרטית, על ניסים פרטיים. ולמעשה במשך כל ההיסטוריה עד ימינו, אנחנו מסתכלים במזרח הרחוק, בכל העולם, אין. שימו לב, כי אל רחום השם אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע עליהם. נצחיות. כי שאל על ימים ראשונים אשר היו לפניך, אתה בן הדור האחרון. אתה בן שנות האלפיים האחרון. שחושב בשנת 2024, שחושב שאתה חכם גדול, שענה לימים ראשונים. אני אהיה, כן, למי אשר היו לפניך, למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמקצה השמיים, עד קצה השמיים, מסוף העולם ועד סופם, אני אהיה כדבר הגדול הזה? או הנשמע כמוהו? הם אפילו לא יטענו טענה כזאת. לא ישמע כמוהו. לא היה כדבר הזה ולא ישמע כמוהו. השמע עם כל אלוהים מדבר אליו מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי? או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות ואותות ומופתים ומלחמה ויד חזקה בזרוע נטויה ומוראים גדולים ככל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך? אתה הורית לדעת בזה הקדוש ברוך הוא הראה לנו עם ישראל לדעת כי השם הוא אלוהים אין עוד מלבדו. מן השמיים השמיעך את קולו ליסריך, ועל הארץ הראך את אישו הגדולה, שירדה מהשמיים על הארץ, על הר סיני, ודבריו שמעת מתוך האש, ותחת כי אהב את אבותיך, ויבחר בזרעו אחריו, אברהם, יצחק ויעקב, ויוציאך בפניו, בכוחו הגדול ממצרים, להוריש גדולים, גויים גדולים ועצומים ממך, כן? מלפניך להביאך, לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה. וידעת היום והשיבות אל אוהביך כי אדוני הוא האלוהים. רגע, אני אשאל שאלה אחרת. אוקיי. אז היה מעמד הר סיני. ובאמת הוא לא טבעי. והכל טוב יפה, ובאמת אי אפשר לעשות כזה דבר בצורה טבעית. אלא זה היה התגלות אלוקית. ובאמת לא היה כדבר הגדול הזה מקצה השמיים, מקצה השמיים. ובטבע, אם זה דבר טבעי, אז במחזוריות הזה היה צריך לקרוא לעוד כמה עמים אחרים במדבריות או קבוצות אחרות שגם כן אכלו עוד איזה פטריות הזיה וזה היה חוזר עליהם. אנחנו לא רואים שזה, שיש כזה דבר. זה מאורע יחידי. אחד יחיד ומיוחד. ההתגלות האלוקית. ויותר מזה, אומות העולם לא יכולים, גם הנצרות וגם האסלאם לא יכולים להכחיש את זה בכלל. ולכן הם באים בטענה אחרת. לא מכחישים, רק החלפנו אתכם. אבל אם מסתכלים על התורה, אין אישור לפתוח מרפסת. אין אישור לפתוח קומה שנייה על הדת היהודית. אין אפשרות. מסיבה אחת, כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא לא ינחם. ואני זאת בירתי אותם. נצחיות, הכל נצחיות. אותי בני ובני ישראל, אותי לעולם. השבת זה לעולם, הברית היא לעולם. אז מילא נופלים כל הטענות של אומות, של הנצרות ושל האסלאם,
שלא מכחישים את מעמד הר סיני, אבל מנסים להתחכם לו. ואין להם אפשרות מסיבה אחת, כי אחרי שהם הודו בקיומו, והודו שהתוכן שלו אמיתי, מסתכלים על התוכן, הוא שולל את האפשרות שלהם. טוב, אבל יש עד דתות אחרות. כן, אבל הם מדברים על התגלות פרטית, והם שוללים אחד את השני, והקרדיט שלהם הוא אפס. כי אם אני שם אותם במשוואה, את אוזיריס ואייסיס והורוס ואת כל, ואת מיטרה והרקולס ומי שזה לא יהיה, והאלים היוונים, כל אחד טוען שרק הוא ורק דרכו אפשר להגיע לגן עדן. אם אני בא למוחמד שואל אותו, רגע, אני יכול לקבל את ההטבה שלך בגן עדן, אבל לא אמין בך, אני אמין בזאוס? מה פתאום? אתה עובד אלילים, לך רק דרכי. אני אלך לישו ואני אשאל אותו, רגע, אני רוצה את הגן עדן שאתה רוצה, ואתה הפתח לגן עדן, אבל אני לא רוצה להאמין בך, אני רוצה להאמין בחז וחלילה, השם ישמור, כן, לא יודע מה, במוחמד. אני אקבל את ההטבה שלו? לא, רק דרכי, מה פתאום? הם מכחישים אחד את השני. ממילא כל המיליונים האלה שמדברים על התגלות פרטית, שמים אחד כנגד כל המיליונים האחרים בצד השני של המשוואה, אפשר לפסול אותם אחד אחד. הקרדיט שלהם הוא אפס. התגלות אלוקית, אי אפשר לזייף, אלא אם כן היא אמיתית. אז הנעמה היהודית טוען להם התגלות אלוקית, בואו ננסה להוכיח אותה, ראינו שאי אפשר לשתול אותה, וראינו גם עוד משהו, שהיא לא יכולה להיות טבעית, היא לא יכולה להיות מזויפת. אבל רגע, אבל מי התגלה שמה? אולי זה, אוקיי, זה לא טבעי, אבל יש איזו ציוויליזציה אחרת, שהיא מעל לציוויליזציה שלנו, שכן, אנחנו כל מיני חוצנים וכולי, אבל רבותיי, שימו לב, הנקודה החשובה ביותר, הקדוש ברוך הוא במצרים הראה לנו שהוא הבורא. בעשר מכות הוא הראה לנו שליטה מוחלטת בכל עשר הבחינות של הטבע. בעשרה מאמרות נברא העולם. בכל עשר הבחינות של הטבע. בדגה שמתחת לים. פרעה אומר, אני התנין הגדול אשר ביאור, הולך ליאור כדי לעשות את הצרכים שלו, הוא מספר לכולם שהוא התנין. התנין הגדול אשר ביאור, אומר לי יאורי ואני עשיתיני, כמו שאומר הנביא ישעיה. אבל הקדוש ברוך הוא מכה את כל הדגה מתחת למים, ואת כל הדוחאים והצפרדע, ואת כל הכינים שנמצאים באפר הארץ, והרוב זה מכה של כל בעלי החיים שנמצאים על פני הארץ, מביא אותם למצרים, מראה שליטה בהתנהגות שלהם. ואחר כך, טוב, אז אולי הוא לא שולט בגוף שלהם. אז לא, מכת דבר, הוא שולט גם בגוף שלהם. טוב, אולי שולט בגוף שלהם, לא בגופם של בני אדם. שכין על גופם של בני אדם. טוב, אולי הוא שולט על גופם של בני אדם, והוא שולט על התנהגותם של בעלי החיים, ושולט על הגוף של בעלי החיים, ועל האפר הארץ שזה הכינים, ועל הדור חיים, ועל כל מה שיש מתחת למים, אבל לא על הרוחות ומה שיש בעופות, לא, אבל זה כל כך מביא את הרבה. זה להראות שגם מה שבין שמיים וארץ, הוא זה ששולט רוח קדימה זה, והרבה מחסל את מצרים. ואוקיי, אז אולי ברוחות, כן, אבל לא, אבל זה קודם כמו מכת ברד, כל ההשפעות שיש מאוד מלמעלה. אש וברד, אש מתלקחת בתוך הברד. אוקיי, ואז אולי ההשפעות מלמעלה, אבל לא, השמש, הם מאמינים הרי בהורוס אל השמש. הקודם כמו מכה את האלוהים שלהם, את אל השמש, את הורוס, אל השמש המצרי. טוב, אז אולי באמת הוא יכול, אבל הוא לא יכול לשלוט בחייהם של בני האדם. מכת בכורות, בני בכור ישראל, אתם מצרים בכורה של הסטרא אחרא, עם ישראל הוא הבכור האמיתי לקדושה, מכת בכורות, שם הקדוש ברוך הוא מכריע את המערכה. הקדוש ברוך הוא מראה שליטה של אס, והוא מוציא אותנו אחרי עשר מכות, אחרי שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בעשרה מאמרות ברא את העולם, בעשרה דורות מאדם הראשון עד נוח, עשרה דורות מנוח עד אברהם אבינו, וכל הסוד העשרוני של התנ״ך ועשר ניסיונות בנושא אברהם אבינו. איך אומרים? ועשר מכות ועשרת הדיברות וכל הסוד העשרוני, עשרה ניסיונות מתנסים בני ישראל במדבר, עשרה ניסים במקדש, נבל עשור הזמרה לך דוד המלך עם עשר מטרים מנגן ותצלח עליו רוח השם, כי עשר ספירות, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך ירא כוחו אשר כוננת, כתר חוכמה בינה חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, המידות מלכות שהמידות של הקדוש ברוך הוא. גם כשאנחנו מסתכלים בסידור התפילה, מי שלא מקבל את עשר התפילות, הוא לא יודע, הוא דרדאי, החליט שהוא דרדאי, או החליט שהוא לא, הוא רמב"מיסט ומקבל את המורה נבוכים, המחליט שאין לדעת, לשיטתו חוכמת הקבלה, למרות שכל גדולי ישראל חוקו לרמב"ם בעניין הזה, אז הוא לא יכול לקרוא את המזמורים של דוד המלך. כי אם דוד המלך כותב, הללויה, הללויה אל בקודשו, עלו ברכיהו זו, עלו בגבורותיו, עלו קרוב גודלו, עלו בתקע שופר,
עלו בנבל וחינור, עלו בטוף ומחול, עלו במינים ועוגב, עלו בצלצלי שמה, עלו בצלצלת רוע, כל השמת הללויה, הללויה. כל סידור תפילה שלנו מבוסס על 10 הספירות. אז מה, שמעתי בשם איזה גרויסה גוין אחד, חן שאולוב, שאומר, מה, אבל יש 13 מידות. מה אתם מורידים 3? וואלה, באמת חוכמה גדולה. זה 13 מידות הרחמים. שעושה זום לתוך מידת הרחמים, יש שם 13. זה 13, יש שם 12 גבולות אלכסונים ואת הכללות שלהם. וזה בתוך ספירת הרחמים. זה מידות הרחמים. אבל אנחנו, זה זום אאוט. יש לך 10 ספירות. זה מידת הרחמים. אבל אנחנו מדברים על כל 10 הספירות. ואתה יכול לראות למעשה שכל, איך אפשר להגיד שאין את המידות שלהם מדברים? הנה דוד המלך, ויבר דוד את השם לעיני כל הקהל, ואמר דוד, ברוך אתה השם אלוקי ישראל, אבינו מעולם ועד עולם, לך אדוני הגדולה, זה חסד, הגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים וארץ, כל הכוונה היא ליסוד, כן? ואז לך השם הממלכה, המלוכה. אז אתה רואה את המידות האלה חוזרות על עצמם בסידור עצמו, ואתה תשאל את עצמך, אוקיי, אז אל תתפעל בסידור, באמת, אלך, חפש לעצמך סידור אחר. אגב, למעשה כל הסידור הוא מבוסס על זה, בוא נסתכל לרגע. כולם קדושים, כולם עושים בהמה ובירה רצון קונם, וכולם פותחים את פעמים בקדושה, בטהרה, בשירה, בזמרה, ומברכין, ומשבחין, ומפארין, ומקדישים, ומעריצים, ממליכים, 10 ספירות. אתה כנגד 10 ספירות, אתה עושה את העבודה שלך כנגד, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא על ההשפעה שהוא נותן לך דרך המידות. תמשיך הלאה. כי הוא לבדו מרום, ספירת הכתר, וקדוש, תמיד הקדושה קשורה לספירת החוכמה, פועל גבורות, כן? יש לך את ספירת הבינה, כי היא שורש לגבורות. עושה חדשות, זה ספירת החסד. בעל מלחמות, ספירת הגבורה. זורע צדקות, ספירת התפארת. מצמיח ישועות, נצח. בורא רפואות, הוד. נורא תהילות, יסוד. אדון הנפלאות, מלכות. אז אולי באמת, ספר תהילים נכתב ילדי 10 צדיקים. ובאמת יש שם 10 מיני נגינה. כן? ובאמת רבי נחמן מברסלב מדבר על זה, גם כן על התיקון הכללי. למעשה, מי שלא מקבל את 10 הספירות, הוא עוקר את היסודות, הוא בעצם משייך את המידות לעצמות האלוהות, וזה כפירה כשלעצמו, כי לעצמותו אין מידות, אין שם, אין תואר, אין כלום. אז איך התורה מדברת? על מה היא מדברת? היא מדברת על ההנהגה. אי אפשר לייחס להקדוש ברוך הוא את התארים האלה. הוא משתמש במידות הללו, לא שהם עצמותיות בו, אלא הוא משתמש במידות הללו כלפינו כדי להנהיג אותנו היצורים המוגבלים. וזאת ההנהגה, ואנחנו מתייחסים, מבקשים ממנו שישפיע עלינו את ההשפעות שלפי התוכנית האלוקית הוא קבע כדי להנהיג אותנו. ולא מדברים לא ברצון האינסופי, ובוודאי לא בעצמותו. אלא פשוט ברצון האלוקי המיוחס להנהגתנו, שזה בעצם 10 הספירות, כלפינו. אז ממילא עכשיו אנחנו מבינים למה מי שאי אפשר לבוא ולטעון חוצנים, עניינים, למה? מסיבה אחת, כי מעמד הר סיני, מי שהוציא אותנו ממצרים זה על מנת לתת לנו את התורה. אנחנו יודעים מי נתן לנו את התורה, מי שהוציא אותנו ממצרים, מי שעיקה את המצרים 10 מכות, הוא זה שנתן לנו את 10 הדיברות, כי הוא ברא את העולם ב10 מאמרות. ואנחנו יודעים בעצם עם מי יש לנו עסק, עם הבורא בעצמו, שרק הוא שולט בכל המערכות, ורק הוא שולט בכל 10 הספירות. למעשה, כפי שאמרתי גם בעבר, אז אמרתי ש... אפילו גויים הגיעו למסקנה הזאת. ניקולה טסלה, כפי שאמרתי, הגיע למסקנה שהחשיבה המתמטית העשרונית היא לא הסכמית. זה לא דבר מוסכם, כי יש מתמטיקה חמישונית, שישונית, שביעונית, אתה יכול לספור 1, 2, 3, 4, 5, חמישונית. 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5. לא, אנחנו צריכים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4, 10, 5, 10, במתמטיקה עשרונית. אומר ניקולה טסלה, זה השפה העמוקה והאמיתית של הטבע בעצמו.
הטבע בעצמו יש לו שפה עשרונית. לכן אני יכול לגלות סודות של הטבע, כי אני מדבר עם הטבע במתמטיקה עשרונית, ואני מגלה מה שפיזיקאים לא יכולים לגלות. אני אקח להם הרבה זמן לגלות את זה במעבדות. מסיבה אחת, כי הטבע מגלה לי, כי אני משתמש במתמטיקה עשרונית. אני יכול לשבת בחדר אחד קטן ולגלות מה שהפיזיקאים יגלו בעוד 500-600 שנה. ולכן הוא נחשב לגאון המדע, והמציא כל כך הרבה דברים שאפילו בדורנו עדיין לא הצליחו לעלות, להוציא את זה מהכוח אל הפועל, בגלל שמשפחת מורגן השביטה אותו, כי זה פגע להם בפרנסה. כי הוא כבר לא צריך פתילי נחושת כדי להעביר חשמל, הוא הצליח להעביר חשמל בצורה אלחוטית, לכל העולם. עוד המצאות אחרות נוספות, אני לא ניכנס עליהם שהוא עשה את זה. ובמדע יש הרבה מדענים שטוענים שניקולה טסלה היה גאון המדע יותר מאיינשטיין. האמת היא שהוא עלה רק על דבר אחד, הוא עלה על הבחינה הזאת שבאמת, כי ירש עמך מעשה אצבעותיך, אחר כך משר קונן, תביעת האצבע של הקדוש ברוך הוא כביכול, בדרך משל כמובן, כן, אבל בעשר ספירותיו שומר. ממילא אנחנו יודעים מי זה שנתן לנו את התורה במעמד הר סיני. זה רק הבורא שברא את העולם בעשר המאמרות. זה לגבי חלק, זה לא... זה טעימה קטנה, אני רק יכול לומר לכם שבאמת בערכים עשו משהו מדהים, כן? הם החליטו שהם רצו לבנות מערך שלם של הוכחות. אז מה שהם עשו זה הם פנו לאחד מהמיליונרים מוולפסון וביקשו ממנו שיממן למשפטנים יום עיון. ובאמת עשו יום עיון למשפטנים, והוותיקים, המרצים הוותיקים של ערכים, פשוט באו ואמרו לה, הציגו בפני המשפטנים באותו יום עיון, שהמטרה היא לנסות למצוא הוכחות לשואה, שואת אירופה. למאורע ההיסטורי שהראה לא מזמן, לפני כמה, 75 שנים, 76 שנים, אולי קצת יותר, אבל איך בעוד 300 שנה כבר לא היו עדים ולא היו סרטונים. הסרטונים אפשר לזייף כמו בהוליווד, ערים אפשר גם לבנות כמו שבונים בהוליווד. אז איך שיהיה אפשר, יבואו אומות העולם ויגידו, אתם יהודים מעודפי בצע, העללתם על הגרמנים ורציתם את הכסף. איך אנחנו נוכח בעוד 300 שנה כשלא היו עדים שהייתה שואה? והמשפטנים ישבו לשבור את הראש לפי כללי בית המשפט הבינלאומי, איך בונים מערך הוכחה לפי כללי בית המשפט הבינלאומי, כדי שבהג בסופו של יגידו, כן הייתה שואה. ובאמת אחרי יום עיון שלם, כתבו על הלוח את כל הקריטרונים שנדרשו. ואני לא אכנס לזה כרגע, כי זה באמת ערכים עושים את זה בסמינרים שלהם. ובסופו של דבר, בסוף היום, פשוט המרצים של הערכים אמרו להם, תודה רבה. ולהם לשבת. אולי תראו, אין לנו את כל מה שאתם דורשים לגבי שואת אירופה, אבל יש לנו את כל מה שאתם דורשים, וכתבתם על הלוח, לגבי מאורע היסטורי אחר, מעמד הר סיני. וניתן להוכיח מעמד הר סיני לפי כללי בית המשפט הבינלאומי, והשופט הגוי עם הפאה הנוכרית שלו, ידפוק עם הפטיש על השולחן ויגיד, היה מעמד הר סיני, לפי כללי בית המשפט הבינלאומי. איך מוכיחים הוכחה היסטורית? כי יש שיטה איך להוכיח הוכחה היסטורית למאורעות היסטוריים. איך להוכיח שהיה נפוליון? מי אמר שהייתה המהפכה הצרפתית? לא היינו שם. אז יש דרכים להוכיח הוכחה משפטית לפי כללי בית המשפט הבינלאומי. וזה מה שהם עשו. וכך בנו בערכים את ההוכחות שלהם. לא רק זה, יש להם כוון הרבה יותר. אנחנו יכולים לדבר על זה שבעצם אנחנו יודעים, יש בתנך נבואות שהתגשמו, ויש פה נבואה והתגשמותה, יש פה ידע ושליטה. מי שיודע את ההיסטוריה ושולט בה ומכוון אותה, אז הוא, מי יגיד זאת לכם מראש? אז יש פה ידע ושליטה, נבואה והתגשמותה, סוג של הוכחה שמי שמהנדס את ההיסטוריה הזה, הקדוש ברוך הוא מעורב בה, שולט בה ומכוון אותה.
יש לנו, כל ארץ ישראל מלאה בממצאים ארכיאולוגיים, אם זה חצור ומגידו והר הבית ומערת המכפלה והמון המון המון אוצרות ארכיאולוגיים שמוכיחים את ההיסטוריה של העם היהודי, מטבעות ומתקופות שונות וכל מיני שרידים למיניהם, בין בהר ציון ובין בכל מיני מקומות אחרים. אז אמת מארץ תצמח, יש לנו ארכיאולוגיה, יש לנו, לא יודע אם אתם יודעים, אבל גלגלי מרכבה במקום שבו נקרא ים סוף, twisted wreckage, גלגלי זהב, יש לנו עמות סוסים, עצמות אדם, מחוף נואבה, עמודים שעליהם כתוב י' כו' שהניח אותם שלמה המלך, שהיה לו בעציון גבר, צי של אוניות, והוא שלח נציגים כדי לסמן את המקום איפה שהייתה חציית ים סוף, הוא סימן עם שני עמודי גרנית גדולים מאוד, ועליהם כתוב פרעה, מתו, מצרים, בעברית. ובאו אחר כך הסעודים ומחקו את זה, את החקיקה הזאת עם נייר זכוכית, לא יודע מה, אבל הם, כן, הם לא רצו שזה יגיע. אבל יש ממצאים ארכיאולוגיים, ויש עדות והצלבת מידע בין ההיסטוריה של עמי קדם ועמים אחרים שמעידים עם כתבים וחרסים, שמעידים על כך שעם ישראל נלחם בהם. וזה מאמת את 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 הסיפור התנכי שעם ישראל נלחם בחיתים ומרי ופריזים וכולי. אז יש לנו הצלבת היסטוריה של עמים אחרים, ידע ושליטה ונבואה והתגשמותה. יש אמת מארץ תצמח, ראיות שבעצם התורה לא יכולה להישכח ולא יכולה להישתל, ושהמאורע של מעמד הר סיני היה חייב להיות אמת. אוקיי. אז זה טוב ויפה. אבל מעבר לזה, אני רוצה לגוע בעוד נקודה אחת. תורה שבעל פה. תורה, התורה ניתנה לנו, אבל אין בה לא נקודות ולא פסיקים ולא תגים ולא... ואפשר באמת, כל אחד יכול לקרוא את הטקסט הכתוב ולהפרש אותו איך שהוא רוצה. למעשה מהטקסט הכתוב, אם אלוקים נתן רק את הטקסט הכתוב, הוא לא נתן כלום. למה? כיוון שמהטקסט הכתוב אפשר לפרש מה שאתה רוצה ולפסק את זה איך שאתה רוצה, ויצא לך מה שאתה רוצה. למשל, האם אני רוצה להוציא מתוך הכתוב שצריך לעבוד עבודה זרה, שאלוקים מצווה אותי לעבוד עבודה זרה? אין בעיה. הרי כתוב בשמע ישראל, כן? ועבדתם אלוקים אחרים והשתחוויתם להם. אז צריך לעבוד עבודה זרה. אני יכול לפסק את התורה איך שאני רוצה. הפסיקים, הנקודות, הטעמים, החילוקים שיש בין כל זה בסופו של דבר נותן משמעות. והדבר הזה הוא בעצם תורה שבעל פה, הוא חלק מהתורה שבעל פה, כי הוא מוציא משמעות, את המשמעות האמיתית של כותב התורה. עכשיו בואו נסביר משהו יסודי. יש הבדל בין פירוש אקדמי, אוניברסיטאי, לפירוש יהודי. איך אנחנו יודעים? פשוט מאוד. תראו, בואו ניקח, יש לי חבר שקוראים לו הרב יוסף גבאי, גם כן זה צדיק ירושלים, שנתן לי את הדוגמה הזאת, הוא כתב את זה גם כן בספר, במסילות אל האמונה. הוא אומר, תארו לעצמכם שבאוניברסיטה העברית, או באוניברסיטת גבעת רם, החליטו לעשות יורצייט ללאה גולדברג, זיכרונה לברכה. והנה עכשיו, באוניברסיטה כולם מתכנסים לכבודה של לאה גולדברג, ועולה פרופסור ראשון, ואומר להם, רבותיי, אני לוקח את הטקסט של לאה גולדברג, אני רוצה לפרש אותו. והוא מפרש אותו, האות A באנגלית. פרש את זה בצורה מסוימת. כולם מוחאים לו כפיים, הוא יורד מהבמה, יושב שם, עולה פרופסור שני, לוקח בדיוק את אותו טקסט, B, הכל, פרש את זה לגמרי אחרת מהפרופסור הראשון. טוב, הוא יורד, מוחאים לו כפיים, עולה פרופסור שלישי, מסביר לו, זה C, C, היא התכוונה ל-C, C, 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 לא ל-A, ולא ל-B. מוחאים לו כפיים, הוא יורד. מה היה קורה אם לאה גולדברג הייתה כמה מהמתים ועולה על הדוכן ואומרת, מה היא הייתה אומרת להם? פשוט מאוד. לא התכוונתי ל-A, לא התכוונתי ל-B, ולא התכוונתי ל-C. התכוונתי למשהו אחר. טוב, ומה הם היום אומרים לה? את לא מעניינת אותנו, תחזרי לקברך. אנחנו רואים את הפוטנציאלים של הטקסט.
מה אני רואה בטקסט? מה מעניין אותי למה התכוונת? אני רואה בטקסט הזה פוטנציאל להסביר כך. הוא רואה פוטנציאל להסביר כך. זה פירוש אקדמי, ספרותי, אבל זה לא פירוש יהודי. הפירוש היהודי, אנחנו רוצים לדעת מה כותב התורה התכוון. אנחנו רוצים להוציא את המיץ של התפוז, להפריש אותו החוצה, את הפנימיות של התורה, למה התכוון כותב התורה, כי אנחנו רוצים לעשות את רצונו. ולכן יש כללים. אי אפשר שנותן התורה, אם הוא חכם, ודאי שהוא חכם, הקדוש ברוך הוא ודאי חכם, כולנו מסכימים מזה, שהחוכמה שלו היא אפילו אינסופית, ואין לנו אפילו מושג בחוכמתו, ולהגיד חכם זה גם מילה או אלבון, או אלא פשוט, אנחנו משתמשים בשפה האנושית. ברור שאלוקים חכם לא נותן טקסט שכל אחד יכול לפרש איך שהוא רוצה. כי אז הוא לא נותן כלום. אלא מה? הוא היה חייב לתת כללים איך להוציא את המשמעות האמיתית מהטקסט. וזה 13 עיקרים שהתורה נדרשת בהם. רבי ישמעאל כהן גדול כותב לנו בסידור את הכללים. מכלל שהוא צריך לפרט, ומפרט שהוא צריך לכלל, וכל דבר, ואנחנו קוראים את זה כל בוקר. ויש 10 סוגים של קל וחומר, לא יותר, לא פחות, יש גזירה שווה, קל וחומר, ולמעשה 13 העיקרים הללו, הם אלה שמוציאים ומפרישים את המשמעות האמיתית של כותב התורה מתוך הטקסט המקראי. ולא ניתן, וכשיבוא מישהו, איזה פרופסור אחר, ויסביר מה שהוא רוצה, מה שהוא רואה, מיד נדע שזה לא לפי 13 עיקרים, וזה לא מכוון לכותב התורה. לכן, כדי באמת לפרש את התורה, צריכים לתת כללים. הכללים הללו, הלכה למשה מסיני, הם איך מפרשים את התורה? על פי הכללים. וברגע שאני רוצה להוציא את המשמעות הפנימית האמיתית של התורה, אני חייב להשתמש בכללים הללו. וזה מה שעושה המשנה. המשנה היא תורה שבעל פה, והיא הוצאה מהכוח אל הפועל של כל התורה, כן? על ידי אותם כללים. היא נכתבה, משנה נכתבה, ונחתמה מכיוון שרבי יהודה הנשיא ידע שעם ישראל הולך לצאת לגלות. היא ניתנה בעל פה עד רבי יהודה הנשיא, והיא עברה בעל פה. כפי שאמרנו, שיש תורה שבעל פה, ואני זאת בריתי, דבר ששמתי בפיך, לא משום מפיך, אבל מכיוון שעמדו לצאת לגלות, ובית המקדש כבר נחרב, ועמדה תורה להשתכח כביכול, כדי שהיא לא תשתכח, עשו פעולות שהיא לא תשתכח. גם רבי שמעון בר יוחאי, וכן, היא לא תשתכח בזה ובזכותו, כן, זה ראשי תיבות יוחאי, אבל גם רבי יהודה הנשיא, שהיה נשיא, נשיא הסנהדרין, והוא סיכם את המשניות. הגמרא באה ומוציאה את המשמעות כי המשניות נכתבו בצורה תמציתית ויותר. כדי שהם יוכלו להיזכר, יוכלו לשנן אותם, ושיננתם לבניך ודיברת בם והם יישארו עדיין, יהיו מסוגלים לזכור אותם. אבל להוציא את המשמעות שלהם, ובאה הגמרא ודנה. עד רבינה ורבשי, חותמי הגמרא, חותמי התלמוד, זה בדיוק כל 13 המידות שהתורה נדרשת בהם, הם הוציאו, גמרו להוציא את המשמעות המוחלטת, גם את, מתוך הסיכומים של המשניות, להוציא את כל מה שהמשנה התכוונה והחביאה בתוכה בתמציתיות, ופרטה אותה, וזה התלמוד שלפנינו. אז מה עם כל הספרים שאחר כך? רבותיי, הספרים שאחר כך, התורה ניתנה לדורות. האלוקים לא נתן את התורה לדורות קדמוניים ולנו לא. הוא נתן, אנחנו לא רפורמים. אנחנו לא סבורים, אנחנו לא קונסרבטיבים שסבורים שעכשיו המצווה הזאת היא לא רלוונטית, או זה לא רלוונטי, ואלוקים פה התכוון רק לדור מסוים. לא, התורה ניתנה לכל הדורות. היא נצחית, כפי שאמרנו. והברית היא נצחית. אז היא מותאמת לכל הדורות. באים הדורות שאחר כך, ולוקחים את המיקרוגל, ואת המטוס, ואת המכונית, האם מותר בשבת או לא, האם ריחה זה מילטה או לא, האם מותר להשתמש כשיש שני תנורים שהריח מתערבב בין בשר לחלב, האם זה, או כל דבר אחר, כל התפתחויות למיניהם, סיטואציות שמתרחשות בעולם, לפי העקרונות שמופיעים בגמרא. את העקרונות האלה הם עושים אפליקציה, התאמה, כן, וזאת ההלכה כדי שנוכל לדעת איך להתנהג בדור הזה על פי, עכשיו כל מה שמוצע ב-13 המידות שהתורה נדרש בהם, גם אם זה דבר והיפוכו, גם אם זה בית שמאי אומרים שהכוס היא חצי ריקה ובית הלל אומרים שהיא חצי מלאה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כן, למעשה צריך להבין דבר אחד, שכל מה שמוצע ב-13 המידות זה אמת.
למה? הרי לכאורה זה דבר והיפוכו. כן, לגבי מה נעשה בשטח, יש כללים, יחיד ורבים, הלכה כרבים. יש כללים, איך פוסקים את ההלכה. בפועל, איך מתנהגים בשטח. זה לא אומר שמה שלא נפסק להלכה הוא לא אמת, כי התורה היא נושאת הפכים. לא רק התורה נושאת הפכים, גם המציאות נושאת הפכים. בואו נסתכל לרגע שלפי תורת הקוונטים, אנחנו יודעים שכאשר מסתכלים על, שולחים אלקטרונים, כן? ולא מסתכלים על אלקטרונים, אז אלקטרונים, לא, אם שמים לפניהם כמה שערים, אלקטרון אחד עובר בכל השערים. הוא עובר בכל השערים, כאילו שהוא גל והוא דבר רוחני. אבל אם שמים מצלמה ומתצפטים עליו, הוא עובר רק בשער אחד. זה יכול להיות דבר והיפוכו, הרי מה, הוא חלקיק, יש לו מסה, הוא גשמי, הוא מתפשט בצורה קווית, או שהוא גלי והוא רוחני, הוא מתפשט בצורה גלית ואז הוא עובר בכל השערים. מה, הוא גשמי או לא? רותי, שני הדברים. עד לא, בסופו של דבר, בתורת אייזנברג, לפי תורת הקוונטים, זה המציאות נושאת הפכים. יותר מזה, ב-1801 היה מדען שקיבל פרס פיזיקה, פרס, לא היה פרס נובל, היה פרס אחר. ועל מה? זה שהוא ניסה לחקור את קרני השמש. האם קרני השמש בנויים מחלקיקים או מגלים? האם קרני השמש הם דבר גשמי שמתפשט בצורה קווית, יש לו מסה, משקל, ואו הוא מתנהג כמו דבר גשמי, או שהוא גל ואין לו מסה ואין לו משקל. והוא קיבל פרס נובל על זה שהוא גילה שזה בעצם דבר גשמי, חלקיקים, מתפשטים בצורה קווית. אוקיי, 25 שנים אחרי זה, הבן שלו קיבל פרס. הוא קיבל פרס על זה שהוא הוכיח בדיוק את ההפך מאבא שלו, שמתפשט בצורה גלית ולא בצורה קווית. ואחרי 50 שנה יותר מאוחר, בא עוד מדען אחר והוכיח, לא, אבא צדק. ושוב מדען אחר בא, לא, הבן צדק. עד שמגיע אלברט איינשטיין, שואלים אותו, מה קורה פה? כל הקהילה המדעית משתגעת מזה, מה זה, קרני השמש דבר רוחני או דבר גשמי? מה קורה פה? אלברט איינשטיין פותר את הסוגיה ואומר להם, המציאות היא נושאת הפכים. אנחנו מוגבלים לכלים. מסתכלים, מתבונים על המציאות עם כלים X, מגלים שהיא Y. מסתכלים בכלים Y, מגלים שהיא X. כי אנחנו מוגבלים לכלים, אנחנו מסתכלים בפרספקטיבה מאוד מסוימת ומצומצמת על המציאות. אבל המציאות לא חייבת לא שום דבר, היא נושאת הפכים. גם התורה נושאת הפכים. התורה היא נשגבה, היא מרוממה, היא מעבר למציאות, היא התוכנית של המציאות, היא הבלופרינט. אם יש במציאות דבר שהוא נושא הפכים, התוכנית של המציאות, שזה התורה, קודם כל להסתכל באורייתא וברא עלמא, בוודאי שהיא נושאת הפכים. אז כל מה שנלמד ב-13 המידות, בין אם זה קל וחומר, ובין אם זה גזירה שווה, בסופו של דבר, מה שיוצא, גם אם זה לראה דבר והיפוכו, שני הדברים, שני האלמנטים האלה, נכונים במציאות הזאת. כי המציאות הזאת היא מורכבת. אלא מה, מה נעשה במציאות? או מה שחכמי הדור פוסקים לפי יחיד ורבים, הלכה כרבים. זה כבר לא קשור לאמת. שני הדברים אמת. ולכן לא ניתן לבוא ולומר, או, מחלוקת, יש פה הרבה מחלוקות, זה לא אמת. לא, זה הכל אמת. המציאות מורכבת. יותר מזה, הרבה אנשים אומרים, התורה מלאה מחלוקות, אם היא מלאה מחלוקות, הגמרא מלאה מחלוקות, אז אי אפשר להבין שום דבר. עזוב, זה לא מתאים, זה לא נראה אלוקי. רבותיי, בואו ניקח דוגמה. אישה מתקדשת בשווה פרוטה. בפחות משווה פרוטה, היא לא מתקדשת. ביותר משווה פרוטה, היא מתקדשת. יש מחלוקת על מה? על מה זה שווה פרוטה? האם זה כמו איסר האיטלקי, או האם זה כמו מטבע אחר? מי מקדש אישה בפרוטה? שימו לב כמה מתוך המחלוקת אנחנו מבינים את המוסכמה ביניהם. כל מה שמעל שווה פרוטה, כל מה שריאלי, כל מה הכל מוסכם, מקודשת. כל מה שמתחת לשווה פרוטה, מקודשת. על הגדר האחרון הם מתווכחים כאילו להוציא את המיץ של התפוז, לכוון את זה, זה אפילו, לא יודע כמה זה פרקטי בכלל. אבל לא משנה, הם רוצים את רצון השם עד הדקה, בדקות. אין לזה, מהמחלוקות לפעמים רואים כמה הדברים יותר מוסכמים מאשר חלוקים. ובואו נסתכל לרגע, כשאני בא ואומר,
אני הבאתי את הנביא ישעיה, ואני זאת בריתי אותה אמר השם, מוכי אשר עליך, ודברי ששמתי בפיך, לא אמרו שהוא מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך יהיה רצף, וזרעך זה בני אדם, זה לא התורה, זה לא הכתב, הכתב זה משהו אחד, מדובר פה על דברי ששמתי בפיך, כן, אבל זה הנביא ישעיה בפרק נ"ט, פסוק כ"א, יופי, אז כשבאים להכחיש את התורה שבעל פה, לא, הנוצרים מספרים לו, לא התורה שבעל פה, לא ההמשך של התורה שבכתב, אלא הברית החדשה. אתם בעצמכם מנסים להביא מהנביא ישעיה הראיות. אז הנביא ישעיה במקום אחד הוא מקודש, במקום שני הוא לא מקודש. הנה, הפרק ישעיה נ"ט, פסוק כ"א, הוא אומר, הוא בעצמו, הרי התורה בעצמו אומרת, נביא הקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי את דבריי בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר אנוכי הצוונו, והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי, אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מאימו. זה דברים, פרק י' ח', פסוקים י' ח', י' ת', זאת אומרת, חייבים לשמע לנביא ישעיה, כי הוא נביא אמת, והוא מסביר לנו מה זה תורה שבעל פה. הוא מסביר לנו שהתורה שבעל פה, מה שכתוב שם, וענתה השירה הזאת לכם לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, הכוונה היא לכל הברית. זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. זה בדיוק העניין. שימו לב לעוד פסוקים, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. ולמדה את בני ישראל. מה זה? למה כתבו ולמדה? כתבו וזהו. לא, כי יש פה עדות. עדות שם ביעקב. תורה שם בישראל. גם עדים. אתם עדיינו עם השם, אומר הנביא ישעיה. ואני אקל. אתם עדים, אמרתם יום עד הר סיני, אתם עדים לקשר בין אלוקים ואדם, בין המין האנושי לבין הברואים לבורא. אז אנחנו עדים, יש פה עדות. יש פה תמסורת. והתמסורת הזאת היא חזקה, החוליות שלה מאוד חזקות. כי בעצם זה לא כמו הדתות אחרות שבאות ומתירות לך, כמו הנצרות שבאה ואומרת לך, הכל מותר, זה בסדר. אז מי שרוצה להתפקר, פשוט מקבל, יש גם היצר הרע שלו נוטה לקבל את ההתפקרות. יותר, אבל לקבל תורה, לקבל עול תורה ומצוות, לקבל תרי"ג מצוות, אתה צריך להיות ודאי. עם כזה שמקבל כזה דבר, הוא צריך להיות, זה רק אם הוא השיג ודאות מוחלטת, שבאמת זה מחייב אותו. במדבר, כשאין לו מה לאכול, כשאין לו עתיד, כשבדיוק נגד כל פירמידת מאסלו, נגד כל תורת ההישרדות, כשאין לו, הוא לא יודע לקראת מה הוא הולך. דבר ראשון, ערכים. למה? כי הערכים האלה הם הבסיס לקיום שלו. הם הבסיס למזון, מבסיס לביטחון שלו, כי הם יודעים שבעצם הערכים הללו מחברים אותו לאלוקי, לבורא, לאלוקי שמיים וארץ, שהוא נותן הכל, ממנו הכל. כן, והיה, עוד פסוק, והיה כי תמצנה אותו, ספר דברים, רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת, לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו. ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא, ולמדה את בני ישראל. עכשיו עוד משהו. כפי שאמרתי, זה לא רק לשירת האזינו, זה בכלל לכל התורה כולה. כל התורה קורה נקראת שירה. איך אומר דוד המלך, זמירות היו לי חוקיך? זמירות היו לי חוקיך? מה, כן, כן. חוקי השם הם זמירות, הם שירה. בדברים למד א', פרשת וילך, פסוק י"ב, הקל את העם, האנשים, הנשים והטף, וגרך אשר בשעריך, למען ישמעון ולמען ילמדון, ויראו את השם אלוהיכם, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, כדי שהם ילמדו לעשות, צריך להקהיל אותם, וללמד אותם. למה? הרי זה כתוב בספר, לא, הפשט הוא, זה לא מספיק לקרוא את זה, כי התורה דיברה בכללות. לא תגנוב. מה זה לא תגנוב? יש כללים לגנוב. מה זה לא תרצח? האם הפלה זה רצח? ממתי זה רצח? אם זה בכלל רצח? והאם להלבין פני חברו ברבים זה שפיכות דמים או לא? האם כל מיני, מה זה לא תחמוד? מה זה לא תנאף? למה כולם מביאים אתרוגים אם לא כתוב בתורה אתרוגים ויש אחידות, וכולם מביאים אתרוג ולא מביאים פרי עץ הדר, וכל אחד מביא קלמנטינה, תפוז, אשכולית וכל, אבל כולם מביאים גם מתימן וגם מעשרת השבטים שמגיעים מבית ראשון, אף אחד מהם לא מביא קלמנטינה או תפוז או משהו אחר. ואיפה כתוב בכלל לולב? וכולם מביאים לולבים, אבל כתוב כפות תמרים. תביא סנסן עם תמרים, תתחיל לנער אותו. ענף עצבות, מי אמר שזה הדס? ענף עצבות, אני יודע מה,
איזה עץ ככה שצריך להיות אבות, אבות, שמן כזה גדול, לא ממש אבות, העץ אבות, כן? לא יודע, אבות, אבות, לא יודע, אבל מי אמר שזה הדס? למה כולם מביאים את בדיוק את אותם ארבעה מינים? איך נשמור שבת ונתחייב סקילה מי שמחלל שבת, אם אנחנו לא יודעים מה זה מלאכה? הרטור לא הסביר רב מה זה מלאכה. אז יש תורה שבעל פה, כי אנחנו צריכים לרדת לרזולוציה, לקיים את התורה ואת המצוות. כי אין רק תורותיי, שמרתם, נכון, אנשים שאומרים, אוקיי, כתוב ושמרתם את תורותיי, אבל הכוונה היא לתורות הקורבנות. אבל כתוב את תורות הקורבנות, אבל לא כתוב איך שוחטים את הקורבן, והלכות שחיטה לא כתובות בתורה, ואיפה מקריבים אותו, בצפון, בדרום, ואיפה שמים את הדם שלו בקרן המזבח, או לא, כמה מתנות יש לו, לא מפורט בתורה. לא הכל פורט בתורה. אפילו לא התורות של הקורבנות, ששמרתם את תורותיי ואתם מתייחסים את זה רק לקורבנות. אבל יש גם חוקותיי ומשפטיי ומצוותיי. וכן, יש פה חוקיות שצריך ללמוד אותה. מה זה לא תחמוד? מה זה לא תנף? מה הגדר שלא תגנוב? מה הגדר שלא תרצח? האם רצח מתוך החכמים? יוטונזה, הבן אדם, אתם יודעים, בהולנד יש דוקטור קבורקין, מגיעים אליו, אדם רוצה למות, משלם לו $2,000, אומר, תעלה על המיטה, תחתום פה, אתה חותם, מזריק לו זריקת מוות, הורג אותו. יא, זה חוקי בהולנד. האם זה בסדר? האם זה רצח? הוא הסכים. האם אדם כזה רצח את עצמו, זה נקרא רצח? או שהוא פשוט הורג את עצמו, יש לו רשות לזה? מי אמר מה זה רצח ומה זה לא? אדם מתענק מכאבים, הסיכוי שלו לחיות זה אפס לחיות. כבר רואים אותו על ערס דווי, כבר יוצא לו ריר מיטה מהפה, והוא כבר עומד על ערס דווי. האם בגלל שהוא סובל, הוא לא יודע, והוא מבקש שיהרגו אותו. הוא לא יכול לסבול יותר. האם זה מצווה להרוג אותו? האם זה רצח? האם זה לא רצח? האם להעצים את העיניים לאדם ברגעים האחרונים שלו, זה רצח או לא? כל כך הרבה דברים, יש פה כל כך הרבה שאלות על כל כך הרבה נושאים שאין עליהם תשובה בתורה. התורה היא מדברת בכללות, וכדי ליישם אותה, היא לא ניתנת ליישום ללא ירידה לרזולוציה. ירידה לרזולוציה נעשית על ידי התורה שבעל פה, והיא ניתנה לנו כיצד ליישם אותה דווקא על ידי התורה שבעל פה. למה? כי התורה ניתנה לעם ישראל. היא לא ניתנה לגויים. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים. למה? למה היא חוכמתנו, חוכמה ובינה לכל האומות? לא, ניתנה לעם ישראל. לכן התורה שבעל פה ניתנה לעם ישראל, כדי שעם ישראל ידע איך לקיים את המצוות, וזה ניתן בעל פה לעם ישראל, כדי שהם ידעו לרזולוציה לדעת איך כל מצווה ומצווה נעשית. אבל אומות העולם לא. כי אין להם תורה שבעל פה, הם גם לא יאמינו תורה שבעל פה. אבל יש לנו עדות וחפיפת דורות, כמו שהאדם נמצא בבית משפט. אני עכשיו אדם נמצא בבית משפט. הוא נשפט על רצח. הוא נמצא לפני העדים, לפני השופט, והוא נשפט למאסר עולם. טוב, מת השופט, מתו העדים. בא אחרי 12 שנים, 13 שנים, הוא נשפט ל-25 שנים. אין לו אפילו התנהגות טובה. והוא בא ואומר, סליחה, אני בכלל לא רצחתי, אני רוצה משפט חוזר. רגע, בכלל העדים מתו, השופט מת, הדוקומנטים מסמכים, היה לי תפרוע עליי תיק, מתחיל להמציא כל מיני דברים אחרים ומנסה לשחזר, עושים לו משפט חוזר. איך אפשר להוכיח שהוא בעצם רצח? יש עדים שהיה משפט. יש עדים שראו את הפסיקה, שראו שהיה שופט, והשופט לפני שהוא מת פסק ויש. ומה קורה אם גם הם, אבל אז יש עדים לעדים, תראו לעצמכם, יש חפיפת דורות של העדים בעם ישראל, אתם עדי נאום השם, יש פה עדות, אתם עדי נאום השם ואני כל. אז זה העדות שתורה שם בישראל, העדות שם ביעקב, תורה שם בישראל. מחפיפת דורות, מאב לבן, מאב לבן. ואת העדות הזאת, את התמסורת הזאת, אנחנו יודעים איך לקיים. כן, ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל, אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם. אז הקדוש ברוך הוא ציווה את אבותינו להודיע לבנים כיצד לקיים את התורה ואת המצוות. כי זה עובר גם דרך בני אדם, ושמרתם את משמרתי, וויקרא י"ח למד. אז אנחנו מצווים לשמור את משמרתו, וניגש אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, אז הכהן שיהיה בימים ההם,
זה הלוי, ושבט לוי זה השבט שישב ולא היה במצרים ולא עבד במצרים, אלא שבט שישב ולמד תורה. אז בני התורה שיושבים ולומדים תורה, ואותם גדולי ישראל, הם אותם שבט לוי, שאליהם אנחנו ניגשים, הם גדולי ישראל, שהם אמונים, וזה עסקם, וזה המקצוע שלהם, זה תורתם אמנותם. ולמעשה, אותם גדולי ישראל, ניגש אל הכהן, אשר יהיה בימים מהם. והם בעצם באים ואומרים לנו מה הם החוקים, מה המשפטים, ואשר יהיה בימים מהם, בכל דור ודור. ובכלל צריך להבין, יש ביטויים כמו בתורה, כמו חוקותיי, משפטיי, מצוותיי, תורותיי. אז הם כוללים לא רק את התורות השונות של הקורבנות, אלא גם חוקים ומשפטים שהם גדרים ברורים ופרטי פרטים, כן, בקיום המצוות, כדי לקיים אותם, לרדת ממש לרזולוציה. שמרתם את כל חוקותיי, את כל משפטיי, כדי לקיים את הכל. צריך לדעת את כל פרטי הפרטים, כמו שכתוב בויקרא כ' ב'. כשאמרתי, 13 מידות, זה גם כן צריך לזכור, 13 מידות, הכוונה יש 13 מידות הרחמים, אנחנו קוראים לה 13 מידות הרחמים, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת נוצר חסד לאלפים, זה לא סותר את ה-10 ספירות, אלא זה פשוט רזולוציה פנימה לתוך מידת הרחמים. ולכן אין לזה סתירה, לא הורדנו 3 והשארנו 10. כן? אוקיי. יש לנו עוד פסוק שמדבר על התורה שהיא לדורות, שניתנה לדורות, כן? איפה אנחנו רואים עוד פסוק שניתנה לדורות ולא רק לדור הקודם? שמרתם את המצוות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה, פסח, לדורותיכם חוקת עולם, פסח עולם, שבת עולם, כן? מצוות שאנחנו רואים שהברית היא לעולם. בספר שמות, פרק י' ב', פסוק י' ז'. עוד משהו, בוא נראה אם אני שכחתי משהו. דיברנו על, בוא נסכם לרגע ונאמר, כשמסתכלים בצורה רחבה על כל הדתות, כולם מדברים על התגדלות פרטית, עם ישראל הוא מעבר העברי, אברהם העברי, הוא פשוט כל העם עובד עבודה זרה, הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא, אבל עדיין ההתגלות באברהם אבינו היא פרטית, ויצחק פרטית, יעקב, אבל כשמגיעים למעמד הר סיני, שם זה כבר בומבה, כאן כבר אי אפשר, כבר אי אפשר להכחיש את זה, יש פה התגלות לאומית. התגלות הלאומית, אם היא לא הייתה אמת, היא לא הייתה יכולה להתרחש, לא אפשר לכחש, עם שלם לא יכול לכחש, היו תמיד דעות אחרות ותמיד פרצופים שונים ותמיד אנשים אחרים שתמיד היו באים ומכחישים את זה, אפילו באותו דור, ועל פני משה כבר הם היו באים ומכחישים את מעמד הר סיני. ההפך הוא הנכון, אנחנו ראינו דבר אחר, שבא קורח וחולק על משה רבנו, אומר לו, עם ישראל כולם קדושים, כולם היו במעמד הר סיני, התלית תיקולה תכלת, בדיוק הפוך על הפוך, כאילו למעשה הטענה, המחלוקת שתהיה על משה רבנו הייתה, כאילו רק, כאילו אתה בא ומסדר את הארון אחיך, אבל זה לא בסדר, אבל רגע בוא נשאל, כולם עם ישראל כולם קדושים, כולם היו במעמד הר סיני, כולם היו, זה כאילו כולם שווים, ואגב, לא כולם שווים, אלא פשוט מודע שלנו כלי, כהנים, לוויים, ישראל, נפש, בור נשמה. אז ראינו שלא ניתן לשתול את התורה שבכתב, וראינו שלא ניתן, שאי אפשר לומר שזה היה וזה היה פייק, ומה שנשאר לנו זה בעצם האופציה השלישית, שזה היה וזה היה אמת. ראינו שתורה שבכתב, בלי תורה שבעל פה, כאילו לא ניתן כלום, כי כל אחד יכול לפרש מה שהוא רוצה. אם ניקח טקסט מלפני סתם בואו ניקח דוגמה קטנה, כדי שנוכל להבין מה שאני אומר. נניח שאני לוקח אדם מהתקופה שלנו, ומסיע אותו במנהרת הזמן, ללפני 2,000 שנה, והוא עכשיו מסתובב בירושלים, כן, עם הסנדלים והג'לביה, והוא מסתובב שם, והוא מושך בכתף של איזה מישהו שאומר לו, היי, אדוני, איפה המשיח? מה האיש הזה היה עונה לו? איזה משיח? הכהן המשיח? או המשיח הנגיד? המשיח השליט. כי כבר אמר השם לקורש משיחו, אתה תבנה את ביתי. קורש היה המשיח.
הוא נתן את כלי המקדש למי? לעזרא ונחמיה, כדי שיבנו את בית המקדש. הוא נחשב לשלם, כך כותב הנביא ישעיה, פרק מ"ה. אז יש משיח נגיד שהוא שליט, ויש משיח שהוא כהן משיח שנמשך בשמן המשחה. אז מה זה משיח? היום בדור שאנחנו קוראים את המילה משיח, מתכוונים לגואל באחרית הימים. השפה משתנה כל 50 שנה. הנוער הצעיר ממציא סלנגים חדשים שהדור הקודם לא יודע לדבר אותם, הוא רק שמע אותם, מתחיל ליישר קו. כל 50 שנה השפה משתנה. לקחת טקסט מלפני 4,000 שנה, או מלפני 3,000 שנה, 3,300 שנה, ונסות להבין אותו, אם היה לנו רק תורה שבכתב, בלי תורה שבעל פה, בלי פסיק עם נקודות, יש לנו כבר דוגמאות לזה בארכיאולוגיה. ש-11 פרופסורים נחלקים על טקסט שכתוב על קבר בלבנון של איזשהו מלך. לא יודעים מה כתוב שם, כל אחד מפרש משהו אחר לגמרי. למה? כי אין להם שם, לא פסיקים, לא נקודות, לא, גם השפה לא ברורה, היא גם לא חיה, והשפה גם כן משתנה במשך ההיסטוריה. אז מי יודע איך השתמשו בשפה ולמה התכוונו, ואיזה תוכן יצקו למילים. לכן צריך תורה שבעל פה. תורה שבעל פה משמרת את זה לאורך הדורות. היא מבהירה לנו בדיוק, בדיוק, בדיוק את כוונת המשורר בעומק של, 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 של הכי פנימי שהמשורר שכותב התורה התכוון אליה בצורה אובייקטיבית, הפירוש האובייקטיבי, לא את הפירוש הסובייקטיבי, את הפירוש, שכל אחד היה יכול לפרש ובסופו של דבר להוציא דברים מהקשרם. ושימו לב, כל מי שחלק על התורה שבעל פה יצא מעם ישראל. הבייטוסים, הצדוקים, האיסיים, מי נשאר? הנוצרים, המוסלמים, הרפורמים יצאו מעם ישראל? כן, יצאו מעם ישראל, זה ברור. שלא יהיו ספקות. הרפורמים יצאו מעם ישראל. הם מפרשים את התורה איך שהם רוצים, הם יכולים גם להתחתן בכנסייה עם כומר והכל בסדר. זה דת חברתית. 40% מהרבייז, הרפורמים בארצות הברית, לא מאמינים באלוקים. זה דת חברתית, זה הוואי כזה. זה תהליך התבוללות קהילתי, זה לא תהליך התבוללות לאומי. הם בחרו לעצמם את תהליך התבוללות ואת האסימילציה להשתלב במעמד הביניים של ארצות הברית. וזה קם, זה התחיל בגרמניה, כדי לפתור לעצמם את בעיית האנטישמיות. אז לכן הם גם לא מדליקים, הם חוגגים גם את הקריסמס וגם זה, ובבתי הכנסת שלהם זה 40% יהודים ו-60% גויים, ומתחתנים נישואים מעורבים, וביום כיפור הם בכלל לא צמים, הולכים לעבודה. הולכים לעבודה, חצי יום צמים, חצי יום לא צמים, כמו שהסקוטים יש להם סמלה משובצת, והם מחצצרים בחצוצרות, אז הם מזדהים הזדהות לאומית, אז יש להם איזה הוואי כזה של הזדהות לאומית, עם ההוואי, זה איזה מין הוואי לאומי, אבל זה לא, או סוג של תרבות לאומית, ככה מסתכלים על זה, תרבות חברתית. אין לזה שום קשר לאמונה באלוקים. לא להשגחה פרטית, ולא לסחר ועונש, ולא לכלום. לא להשגחה, כן. אז לכן אנחנו מאמינים שמשה אמת, תורתו אמת, אבל גם יותר מזה מאמינים שהתורה שבעל פה אמת, ובלי התורה שבעל פה. התורה שבכתב זה לא שני דברים, אלא זה דבר אחד. אי אפשר לשמור את התורה שבכתב בלי התורה שבעל פה. לא ניתן להבין את פרטי המצווה או את דרכי היישום שלה, או איך מוצאים אותה מהכוח אל הפועל. כי היא נכתבה בצורה כללית. שמור את השבת. מה זה שבת? שמור את השבת. שמור... זכור את יום השבת, איך אני אזכור את יום השבת? אוקיי, קדש את יום השבת, מה זה, איך אני מקדש אותו? צריך לדעת איך מקדשים את יום השבת, או איך אני זוכר את יום השבת, או איך אני שומר את יום השבת. ואם אני לא שומר, אני חייב סקילה, אז מה זה לא לשמור? רגע, סליחה, אם אני עכשיו מדיח כלים, ויצא לי שיחה עם מישהו שדיברתי איתו דווקא אתמול, שאלתי אותו, אם אני אדיח כלים בשבת, עם סקוט, אין סחיטה, אין כלום, זה מלאכה, נכון? אז אני חייב סקילה? אמר לי, כן. רגע, אם אני גורר את מביא את הכיסא מהקומה השנייה למעלה, הקומה למטה, אני חייב סקילה? אמר לי, כן, זה מלאכה. לא, זה לא. יש בתורה המוזכר 39 פעמים המילה מלאכה, משם אנחנו לומדים למה התכוונה התורה מלאכה. אנחנו לומדים לתורה לפרש את עצמה. ואגב, עם פסוקים בחושך שהם לא מבוארים, אז יש פסוקים באור שמדברים באותו סגנון ועל אותו עניין, ופסוקים באור מסבירים את הפסוקים בחושך. לא אנחנו מסבירים את התורה, התורה מסבירה את עצמה. יש כללים. אני בזה מסכם את השיעור.
דיברנו תורה שבעל פה, תורה שבכתב, דיברנו על התגלות פרטית, התגלות לאומית, ראינו שאין קרדיט להתגלות פרטית, בכלל באקדמיה מסתכלים על זה כעל זירו, אפס, ולמעשה דתות שיש בהן התגלות פרטית זה כל הדתות האחרות בעולם. ידעתי יהודית עושה שחמט לכל הדתות, כי בסופו של דבר ידעתי יחידה שדבר על התגלות לאומית, ואני יכול לומר לכם עוד משהו אחד. אז יש עכשיו איזה מישהו אחד בשם ידען שאומר, הייתה איזו התגלות ציבורית של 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 איזה שבט אחד שראה צבי שהפך להיות מלאך. טוב, זה עדיין לא הבורא ועדיין לא בהכרח מצד הקדושה, וגם ויש כזה דבר שדים, אנחנו לא חן שאולוב, כן? אנחנו יודעים מה אומרים לנו חז"ל, ויש, וגם אם צבי הפך להיות מלאכית, זה לא קשור, זה לא התורה, זה לא סודות היקום, וזה לא סודות בריאה, ואם בכלל היה, ואולי משל היה, אולי אגדה, מה שנשאר להם זה מקטורן מהסיפור הזה. אז לא יודע מה, מה הסיפור, אבל זה שטויות במיץ עגבניות. או הסיפור הזה שב-1917 עבדו קבוצה של בערך 70 אלף איש, אם היו שלושה ילדים, הוותיקן מקדם את זה, כי הוא מנסה לעקור את, את מעמד הר סיני, הוא מנסה, היו כמה ניסיונות כאלה, שהיו שלושה ילדים, בפולין, איפשהו, באירופה שהם ראו, הם כל פעם הולכים לאיזשהו מקום לזה, והיה מתגלה אליהם איזה מלאך, והוא אמר להם שיכנסו את האנשים, ושבעוד כמה ימים הם יראו את הם יראו התגלות כזאת. אז 70 אלף איש התקבצו, כי זה קרה כמה פעמים עם הילדים האלה, והתקבצו לשדה איזה 70 אלף איש, והם ראו את השמש זזה, או לא יודע מה. טוב, אז הם ראו את הזזה. נגיד שזה לא הלוסינציה, נגיד שזה לא הזיה, ונגיד שהם ראו משהו, לא יודע מה הם ראו. מה זה הבורא? הוא נתן להם תורה, הוא חייב אותם במצוות, הוא הוציא אותם ממצרים, הוא גאל אותם, הוא מה בדיוק, מה המשמעות של הדברים? הסיפורים האלה באים יותר לעקור. יש סיפור של תלמיד חכם אחד, שרב קלמן, שהוא נסע בתוך ארצות הברית, וישב לידו נזיר הינדוז, אז הוא אמר לו, תשמע, התחיל לדבר איתו, הוא אמר, תשמע, יש לנו התגלות אלוקית, והתגלות לאומית, אז אותו הינדוז אמר לו, כן, גם לנו היה. הוא אמר לו, כן, הוא לא תספר לי על ההתגלות הלאומית שלכם. אז הוא אמר לו, תראה, אני אגיד את זה בצורה מעוותת, כי אסור להגיד את השם הזה בצורה הזה. הוא אמר לו, קישטה, אותו האל הזה, היה בשדה הקרב, והוא בא ללחם מהשבט השני. והייתה שם, היו שם כ-3 מיליון איש בשדה הקרב. אז אמרו לו, נו, ומה קרה? אמרו לו, וכולם ראו את קישטה. אמרו לו, אוקיי. אז מה קרה? אמרו לו, ונלחמו. נו, וכולם מתו. אז אמרו לו, כן, אז כולם מתו, אז מה, אבל כולם ראו את קישטה. אבל הוא נראה כמדמות אדם. כולם ראו אדם וחשבו ש... מה, הם האמינו בו שהוא אל, אבל הוא אדם. אז מה הם ראו בעיניים? ראו אדם. כן, וכולם מתו. אז איך אתה יודע שזה קרה? אני אגיד לך איך אני יודע שזה קרה 500 שנים אחרי זה. רב הופדה מצייטניה, לא יודע איזה שם, הוא תקע לו שם. הוא סיפר שלפני 500 שנה זה קרה. אז אף אחד לא נשאר שם, אז אין עדויות משם, ו-500 שנים אחרי זה, היה מישהו שסיפר שזה היה, זה שתילה יפה. טוב, יהיה רצון בעזרת השם, שנזכה כולנו בעצם לחזור בתשובה שלמה, ולקיים את התורה ואת המצוות, ככתבן וכלשונם, ושכל הכפירה באינטרנט בעזרת השם, תסולק, ויבאר הקדוש ברוך הוא את כל ה... כל הכפירה מן הארץ. איתם הוא חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. הללויה.